חזרנו, הצטרפו אלינו כאן עכשיו לצידי אלוף המילואים אמירם לוין. ערב טוב. גדי שמרון. שלום. באולפן בירושלים, ראש השב"כ לשעבר כרמי גילון, ערב טוב לך. ערב טוב. ובאולפן בחיפה, לצידו של אלון בן דוד, הצטרף אלינו גם אלי קרון, שלום גם לך. ערב טוב. אנחנו עדיין גם עם מפקד הבסיס כאן, בני צוקר. אני רוצה לסגור את המעגל של השאלות אליך, כי זה גם יוביל אותנו להמשך הדיון. האם בסופו של דבר, בהנחה שאתה יודע מה עשיתם עד עכשיו ומה אתם עוד יכולים לעשות, האם חיל האוויר יכול להכריע את המלחמה הזאת? אני אגיד ככה, המלחמה הזאת היא כדי להגיע לתוצאה מקווה, היא דורשת שני חלקים, הצלחה בשני חלקים. אחד זה יכולת ספיגה של העורף, והדבר השני זה יכולת התקפית של חיל האוויר. אם העורף יגלה כמו שהוא גילה עד עכשיו, יכולת ספיגה וכושר עמידה ברמה גבוהה, ולנו יהיה מספיק זמן כדי לייצר את היכולת תקיפה שלנו, אני מניח שאנחנו נגיע לתוצאה המקווה. אמירם לוין, אתה מסכים לדברים האלה, או שאנחנו צריכים להתחיל לחשוב הלאה גם על פעילות קרקעית רחבת היקף? קודם כל, תמיד צריך לחשוב הלאה, אבל אני רוצה קודם כל להגיד לעצמנו, האלופים במיל והגנרלים, שהיום אנחנו קומנדו ברברת, שקודם כל אנחנו עם הקצינים, עם המפקדים, אני מכיר את רוב השדרה בחיל אוויר, ביבשה, בצפון, דרום, וכולם צריכים להיות איתם, לא צריך לצפות לניסים, זה מלחמה קשה, במלחמה כזאת יש אבדות, התפקיד של הצבא לבצע את המשימות, עושה זה יוצא מן הכלל, וגם משלם את המחירים, ואנחנו איתכם. איפה טעינו עד עכשיו, בכל זאת? אנחנו התחלנו במצב קשה, משתי תקלות קשות בדרום ובצפון, אבל זה לא הזמן לעסוק בהם. הנקודה היא איך זה ייגמר, וכפי שזה נראה כרגע, העורף שלנו עומד איתן. מה שאני רוצה להגיד, שאני מקווה מאוד שהממשלה תיתן לעורף הזה גיבוי כלכלי וכל התמיכה אחרי המלחמה, כמו שהם נותנים לה כרגע, בהזדמנות זאת לעורף. אני לא רוצה לתת עצות, ואני חושב שזה לא נכון לגבי פעולה קרקעית. הצבא יודע מה לעשות. המטרה של הצבא, כפי שהדרג המדיני קבע אותה, היא להכות קשה בחיזבאללה, בגורמים שתומכים בו, במדינה שהוא נמצא בה, כדי שהם לא יעיזו לחזור על הירי לתוך ישראל, הניסיונות לחטיפה, במשך שנים ארוכות. אם כך, נדמה שצה"ל די מפספס את המטרה. מדוע? הרי יש תקיפה של שבוע, והכוח של חיזבאללה, ירי הקטיושות, חוץ מהיום הספציפי הזה, לא פוחת. לא גומרים בסבנג וגמרנו. אני דווקא, אני לא מצוי בכל האינפורמציה, מזהה החלשות משמעותית בחיזבאללה. איך אתה מזהה את ההחלשות הזאת? נסראללה לא מופיע. לא מופיע. הירי, ואותי פחות מעניין המספר, הוא הרבה פחות מדויק, והפירוש שלו מבחינה מקצועית שהם מפחדים והם נמצאים פחות זמן חשופים, הם לא יורים מהעמדות המדודות שעליהם הם התאמנו שנים לפגוע, ולכן יש פה בהחלט הצלחה. האם זה ייקח עוד יום-יומיים עד שהם יישברו עוד שבועיים? זה תלוי בהמשך, זה תלוי בעבודה, תלוי בקור רוח שלנו ושל הצבא. לא להיבהל מאבדות, לעבוד בצורה מדודה, יש לנו רמטכ"ל מנוסה, יש לנו מפקדים מנוסים, לא לנו לתת להם עצות מהו המינון הנכון של חי"ר ושריון וחיל אוויר. תנו לאנשים לעשות את העבודה. באולפן בחיפה, אלון בן דוד עם אלי קרון. אנחנו נשמע אתכם עכשיו, אלון. כן, תראה, ביומיים האחרונים אנחנו בסך הכל רואים צה"ל משקיע כוחות קטנים, הוא לא רוצה להיכנס למבצע גדול, כוחות קטנים במערך של חיזבאללה מהחלק הצפוני, מצידו הצפוני של גבול הצפון. ואותך אני רוצה לשאול, אלי קרון, לשעבר מפקד הימ"מ, ניצב בדימוס, האם זה נכון לשלוח את הכוחות הקטנים האלה כאשר הצד השני בעצם מצפה להם, והכוחות האלה לעולם יהיו אלה שיופתעו? אלון, אני קודם כל ערב טוב לאמירם. אני לא רוצה לעסוק בעצות ובתכנונים אופרטיביים. אני רק אומר לאמירם, אתה מתחמק, ומתחמק באלגנטיות, ואנחנו עושים למצוא את עצמנו, חוזרים לאותו מצב התחלתי, לאותה טעות התחלתית, שאפשרנו לחיזבאללה להגיע למה שהגיע.
ועכשיו, אם הממשלה מגדירה את אחת מטרות המלחמה הענישה, אז אנחנו צריכים אכן להעניש. אני לא מכיר מטרה כזאת, והיא לא מטרה ראויה לטעמי. המטרה היא להכריע את האויב ולהשמיד אותו, ואני מניח שזה לא ייעשה רק על ידי חיל אוויר. מעבר לזה, אני רוצה להיכנס למתן עצות כאלה, לטעמי עד שלא נהיה שם על הקרקע, עד שלא נתפוס ועד שלא נדע באמת להשמיד גם את האויב. זה האויב, החיזבאללה. השאלה שאנחנו שואלים בימים האחרונים היא, מהי ההכרעה הזאת מול אותו ארגון חמקמק ודי חסר גוף בצורה מסודרת? אין פה לטעמי הכרעה מוחלט. אני מסתכל על עצמנו כמי שעם דלי קטן מנסים לייבש איזה שלולית, אבל בעצם השלולית הזאת ניזונה מביצת ענק שהיא איראן, במידה מסוימת סוריה, אבל קודם כל איראן. לכן לא כך ניתן לייבש, אבל אחת ההגדרות, אחת המטרות הראויות לטעמי, זה להסיר את האיום הזה של ירי הקטיושות על מדינת ישראל. ואני לא הייתי ממהר להסיק מסקנות מהשקט היחסי שכרגע. יכול להיות שהחיזבאללה מתרכז כרגע בלחימה הקרקעית, ואנחנו רואים שהוא עושה את זה בעיקשות רבה, ושם נצטרך להיות לטעמי. להיות אולי ולהחזיק את זה כפיקדון, אני מתייחס לדברים שאמר סניורה, שאמר שהוא רוצה להגיע למצב שצבא לבנון בקו. ואנחנו, במקום לשבת על הגדר ולחייך בלעג ולומר לו, אז בוא תעשה מעשה, הוא הרי איננו יכול לעשות מעשה. ואנחנו צריכים לעשות כל מאמץ כדי למנף את זה גם במישור המדיני, וכנראה גם במישור הצבאי, ולהחזיק את האזור לזה כפיקדון עד שסניורה יוכל להגיע לשם. תודה לכם בשלב הזה. אני רוצה לחזור אליך, אמירם לוין, באמת לעניין ההכרעה הזאת שכולם מדברים אליה. כולם מבינים למה התחלנו את המלחמה הזאת ואיך התחלנו אותה. עכשיו השאלה היא איך מסיימים אותה. מה זה הכרעה? הכרעה זה שאין יותר קטיושה אחת בלבנון, הכרעה זה שראשו של נסראללה מוגש לנו על מגש, הכרעה זה שמרימים ידיים, מה זה הכרעה? כאמור, אני מתנגד למילים הבומבסטיות האלה. ואני אומר גם לאליק ובכלל, ענישה אין פירושה שהיא עוצמה יותר נמוכה. הרעיון בענישה הוא שמהרגע שיש גבול ברור בינלאומי שאין עליו מחלוקת, מצד אחד יש מדינת ישראל, מצד שני יש מדינת לבנון, וכל מה שאנחנו אומרים אסור לתקוף אותנו פנימה. היתרון בענישה הוא דרגות החופש, שאני יכול להחליט אם אני נותן מכה כזאת או מכה אחרת, מתי אני עוצר את המכה, ואני לא מחויב לדברים שאני לא אעמוד בהם. הניסיון להתערב ולקבוע איך מדינת לבנון תקיא את החיזבאללה, האם על ידי הורדת צבא, האם במאזן כזה או אחר, והאם בתמיכה כלכלית באוכלוסייה השיעית, צריך להשאיר להם, אין לנו סיכוי להתערב בזה. המבצע הזה אבל יכול להיגמר לפני חיסולו של השייח נסראללה. אפשר להגיע למצב שסיימנו את המבצע הזה ונסראללה חי וקיים, יוצא מן הבונקר, מנער את האבק ואומר, ניצחתי את היהודים? הפגיעה בנסראללה, והלוואי והיא תהיה, ואולי היא כבר נעשתה בצורה כזאת או אחרת, היא מכה מורלית מאוד רצינית לחיזבאללה, ויכולה לסייע בסיום מוצלח. היא לא קובעת בטווח הרחוק מה יהיה עם החיזבאללה, כיוון שהוא ארגון ושלוחה איראנית. תראה, עוד לפני שנדבר על נסראללה, כי בעצם ראינו כבר מנהיגים כמו יסין, שגם אחרי שהורידו אותם, בעצם הארגון עדיין חי, קיים ובועט. נכון מאוד. אז השאלה שנשאלת היא, לגבי אותה הכרעה, אנחנו רואים בימים האחרונים, ביומיים האחרונים, שחיזבאללה נמצא עדיין על הגדר, ממש על הגדר. בהחלט חשוב שהחיזבאללה לא יהיה על הגדר. אני לא הייתי מצהיר הצהרה כזאת ברורה, כי נניח שהחיזבאללה ילך מהגדר. ונניח שיכניסו את הצבא הלבנוני, מי ערב לנו שבעוד חודשיים הצבא הזה, שיש לו מפקדים שיעים, שיש בפרלמנט הלבנוני שיעים, שרוב האוכלוסייה האישית לא ימוג אחרי חודש. אני רוצה שנייה אחת להישאר בעניין של נסראללה ושל חיסולו ושל המטרה הזאת שכולם הם מדברים אליה עכשיו, ולצרף לדיון הזה את ראש השב"כ לשעבר כרמי גילון. שלום לך כרמי. שלום רב. עד כמה חשוב באמת במקרה הזה, או במקרים קודמים שכולנו זוכרים, אם זה מוסאווי ואם זה סיפורים עתיקים יותר של המרדף אחרי חסן סלמה ואין ספור סיפורים, אנחנו במשך שנים רודפים כאן אחרי מספרי אחת, עד כמה חשוב לחסל את ראש הנחש או את האיש שעומד בראש הכנופיה, או שמדובר כאן באמת באיזשהו בונוס מורלי בלבד? אני חושב שזה בעיקרו בונוס מורלי.
לדעתי זה לא כל כך חשוב, וברשותך אני רוצה לדבר על שני הדברים היותר חשובים שהיו בסיום דבריו של תת-אלוף צוקר. הדבר, יש שני תנאים להצלחה של המלחמה הזו, זה כושר העמידה של העורף ויכולת צה"ל. ולגבי כושר העמידה של העורף, חשוב מאוד להמשיך לקיים את הקונצנזוס והסולידריות שקיימת היום. אני לפני חצי שעה חזרתי מסיור בקריית שמונה, צפת וחצור הגלילית, יחד עם שני ראשים עמיתים, ראש עיריית בת ים שלומי לחיאני וראש עיריית דימונה מאיר כהן. ביקרנו בערים, ביקרנו במערכות הרווחה שלהם, ביקרנו במקלטים, נתנו עצות, גם נתנו פתרונות, וכרגע אני רוצה בדיוק בעניין הזה שאתה מדבר על החוסן של העורף. העורף מחכה לתוצאה מוחשית, ואין תוצאה מוחשית יותר מלהרוג את נסראללה. אז אולי כדי להמשיך ולהחזיק 1.5 מיליון אנשים במקלטים, זה מה שצריך לעשות עכשיו, לא? לא, אני לא חושב. עם כל הכבוד, אני חושב שהעורף קצת יותר אינטליגנטי. העורף מבין שאם לא יהיה, אם המלחמה הזו, כמו כל מלחמה, לא יהיה לה סיום מוצלח, אם לא יהיה לה סיום של הסכם מדיני, ולא כתישת החיזבאללה והרס החיזבאללה ולא ראשו של נסראללה, יביאו את השקט לצפון. מה שיביא את השקט לצפון זה שינוי אסטרטגי בגבול הלבנוני לעומת המצב שהיה לפני 9 ימים. זאת אומרת שהיום יש 3 כלים עיקריים שבזכותם אנחנו יכולים להביא לשינוי הזה. הדבר הראשון זה שלראשונה לאחר 33 שנים יש לנו מלחמה עם קונצנזוס, עם שלם שעומד מאחורי ממשלתו ומסכים עם מטרות המלחמה. הדבר השני, צה"ל מוכיח שוב לעולם כולו איזה כוח מחץ והרתעה יש לו. והוא עדיין לא השתמש באפס קיצם של הכלים שעומדים לרשותו. והדבר השלישי זו הלגיטימציה הבינלאומית שיש למבצע הזה. אנחנו נלחמים את כל מלחמותינו בלי לגיטימציה שכזו, והנה עכשיו נותנים לנו חלון הזדמנות גם להקות צבאית, וגם מחפשים פתרונות אמיתיים לבעיות שהציקו לנו רק לפני 6 שנים. מיד נמשיך בשיחה הזאת עם כולכם, אנחנו חייבים לצאת שוב להפסקת פרסומות, כולכם נשארים איתנו, מיד אנחנו חוזרים. חזרנו, ואני רוצה לחזור אליך, תת-אלוף בני צוקר. חיל האוויר עמד בשנים האחרונות במרכז של כמה פרשיות של טייסים סרבנים כאלה ואחרים, ואמר לי היום קצין בכיר בצה"ל שצה"ל בהלם, המום. יש הפתעה במלחמה הזאת, מתברר, וההפתעה היא הגיבוי. הגיבוי הציבורי, הגיבוי אפילו התקשורתי. אתם לא רגילים לפעול בסביבה כל כך תומכת ואוהדת. זה משהו שאתם מרגישים אותו באמת כאן? קודם כל אנחנו רגילים לפעול בסביבה אוהדת ותומכת, כי בדרך כלל הסביבה אוהדת ותומכת את חיל אוויר. ולגבי המצב הספציפי, אני יכול להגיד לך, יש לי הרבה מאוד חיילים שיש להם משפחות בצפון, ואני מדבר איתם. והתחושות שאני מקבל מהם, ממה שקורה במגזר האזרחי, מהאזרחים בצפון, הן תחושות של גיבוי חד משמעי. אז חזרה אליך. סוף סוף ארגנו לכם גם רמטכ"ל אוהד. כן, טוב, זה בכלל משחק בית. אמירם, חזרה לך. אתמול כוח מובחר של צה"ל, אחד היחידות הכי מובחרות של הצבא, ניסה להיכנס לשטח, נתקל, 2 חיילים נהרגו. אומרים לנו שכל אזור דרום לבנון ממוקש, מלא במטענים. מערבים. והרבה מאוד אנשים אומרים זאת ארץ שאסור להיכנס אליה, אסור להכניס אליה כוחות קרקעיים, כוחות חי"ר וכוחות אחרים. אתה מסכים לטענה הזאת? בוא נעשה רגע סדר בבלגן. הזירה שאנחנו פועלים היא נגד ארגון גרילה, מיליציית גרילה טרור מיומנת, שבעוונותינו נתנו לה מספר שנים, אולי ארוך מדי, להתארגן ולהתחפר. זה מצד אחד. צד שני זה המדינה כלבנון, השמיים נקיים, ולכן חיל אוויר פועל בתנאים אידיאליים, החי"ר והיבשה פועלים בתנאים קשים. המסקנה, את המקסימום שאפשר צריך לתת לחיל אוויר. אין פה בעיות כבוד ותיאוריות שמראש. זאת הזירה. איפה שאפשר לאפשר חופש פעולה לחיל אוויר, להפעיל את חיל אוויר, להוציא את החי"ר שלנו. הדבר הכי קשה לחיל אוויר זה לפעול בסביבה שמסתובבים כוחותינו, כי הוא חושש לפגוע בהם.
לכן צריך לרוב פעולה. צריך להפעיל תחיר. אלון בחיפה וחזרה אליך ולאליקון. אני גם רוצה לשאול את אלוף לוין שאלה. אני זוכר אותך, אמירם, כאלוף פיקוד הצפון, באמת שולח הרבה מאוד כוחות קטנים לשטח של האויב, בניסיון להפתיע אותם. ופה אנחנו שולחים כוחות קטנים מעבר לקו, כאשר מולנו עומד מערך הגנה שמצפה להם ומוכן לקראתם. זו השיטה הנכונה? אני אמרתי לך שאני לא רוצה להיכנס לשיטות, אני לא מכיר את המודיעין. התחלנו בפתיחה קשה, כי החיזבאללה הפתיע אותנו והיו לנו גם בעיות. יש על זה כנס. אני בטוח שהכוחות לומדים את הדברים מהר. כוחות שלנו והיחידות המיוחדות יותר מיומנות מהחיזבאללה, וימצאו את הדרך להכות אותו. זה לא יהיה קל. התפקיד של הצבא והחיילים הוא לא להיזהר ולא להרג, אלא לבצע את המשימות ולהרוג את האויב. ככה צריך להסתכל על זה. ואנחנו באמת הפעלנו הרבה כוחות מעבר לאויב והשמדנו אותו הרבה. זה היה אז, זה היום. אני מכיר את רוב מפקדי השדה הזה. יש על מי לסמוך, אין מה לדאוג, כאשר חוץ מזה שאנחנו כואבים על כל חייל שנהרג. על עקרון, אתה מסכים לדברים האלה? להשאיר בינתיים את החיר בחוץ ולתת לחיל האוויר להמשיך ולפעול לבד? אני שוב לא רוצה להצטרף לקהל יועצים, אני רק רוצה לומר, לא תהיה לנו ברירה. אף אחד לא יוציא לנו את החיזבאללה מהמחילות ואנחנו נצטרך להוציא אותם. באיזה דרך? אני מקבל את אמירתו של אמירם, שם מפקדים, שאני מניח שידעו לעשות את המלאכה, אבל אני צריך להיות שם ולהוציא אותם. אף אחד לא יוציא אותם. אבל אליק, אם התוצאות של המפגשים של צה"ל עם החיזבאללה יהיו קשות, אין חשש שהציבור הישראלי פשוט יאבד אמון ביכולת של הצבא? אני לא חושב שהציבור הישראלי מהר לאבד אמון, אני יותר מוטרד מהציבור הערבי. ואני מקווה שתימצא הדרך לחזור ליטול את היוזמה ולהפתיע, מה שנכון לרגע זה, אני לא בדיוק רואה את זה כך. שמענו היום לכם, הרבה. אלון, אנחנו נחזור לכם עוד מעט שם בחיפה, אנחנו רוצים לגעת רגע בדרג המדיני, אותו דרג שמקבל את ההחלטות. את ההחלטה על המבצע הצבאי הזה, שכולנו כבר מדברים עליו 9 ימים, קיבל ראש הממשלה אהוד אולמרט בתוך שעות ספורות, יש אפילו אומרים פחות משעה. זמן קצר מאוד אחרי שנודע לו על חטיפת החיילים בגבול הצפון. מי היה ליד ראש הממשלה כשהוא קיבל את ההחלטה? מי יעץ לו? מי השפיע? מי היה שם רק כדי לקבל דיווח? מהי אם בכלל מועצת המלחמה של ראש הממשלה? הנה. את ההחלטה על מבצע צבאי רחב בצפון קיבל אהוד אולמרט בתוך שעות ספורות לאחר שנודע לו על חטיפת שני החיילים בגבול הצפון. יועצו הקרוב טל זילברשטיין פיזר כאן אתמול הרבה מאוד ערפל כשנשאל עם מי התייעץ ראש הממשלה ומי השפיע יותר מהאחרים על החלטתו. יש קודם כל את ראש הסגל, דוקטור טורבוביץ', שעומד ליד ראש הממשלה, אבל חשוב לציין שבערכות הביטחוניות ובנושאים הביטחוניים ראש הממשלה באמת, וזה ניכר על ידי כל הגורמים שעוסקים בכך, מתייעץ עם כל הגורמים, בראש ובראשונה עם שר הביטחון. פורמלית, מועצת המלחמה הראשית של ישראל מונה ראש ממשלה אחד ו-11 שרים. הקבינט, אהוד אולמרט, אמיר פרץ, ציפי לבני, חיים רמון, אברהם הירשנזון, אבי דיכטר, שאול מופז, שמעון פרס, פואד בן אליעזר, אופיר פינס, אלי ישי ורפי איתן. כאן לא מקבלים החלטה על פתיחה במלחמה, אבל הרוח הכללית שנושבת מפה יכולה למשל להכריע בשאלה האם יאשר הדרג המדיני פעולה קרקעית רחבת היקף בלבנון. מן הבחינה הזאת, שימו לב, זהו הקבינט היוני השמאלני ביותר שהיה בישראל מאז זה של ממשלת רבין לפני 15 שנה. אפילו אביגדור ליברמן או רחבעם זאבי אחד אין כאן לרווחה. מצד שני, הצד הביטחוני, זהו אחד הקבינטים היותר ניצים ויותר קשוחים. קבינט שאישר בשבוע שעבר ללא היסוס הפצצת יעדים אזרחיים בלבנון. איננו מתכוונים לאפשר לחיזבאללה לחזור לקו ההיערכות שלו בדרום לבנון לאורך הגבול הבינלאומי. חד משמעי מבחינתי. הדרך הנכונה לשלום הינה באמצעות משא ומתן ישיר בין הצדדים. הנה הם למשל אמיר פרץ, חיים רמון ופואד בן אליעזר, יונים מדיניות צחורות מצחור, אבל ניצים ביטחוניים שאינם יודעים רחם. פואד ופרץ למשל אינם פוסלים פעולה קרקעית בלבנון. דווקא ציפי לבני מהליכוד לשעבר ואלי ישי מש"ס לא מוכנים לשמוע על זה. הזמן לקראת פעולה מקיפה,
חריפה וקשה של מדינת ישראל הולך ומתקצר. חזרה לקבינט. כדי להתמקד בשאלה איפה מתקבלות ההחלטות באמת, צריך לחתוך אותו לשניים. מתוך 12 החברים נשאר פורום השביעייה. פעם קראו לזה מטבח. אולמרט, פרץ, לבני, פרס, מופז, ישי ודיכטר. כאן מדברים על מה שחשוב ודחוף באמת. אבל גם השביעייה איננה באמת מכריעה. הנה הם המושכים בחוטים. יורם טורבוביץ', ראש הסגל במשרד ראש הממשלה, ואילן מזרחי שהגיע מהמוסד, הם פועלים בשקט בשליחותו של הבוס. וכך, כששרת החוץ למשל מדברת על מהלך מדיני קרוב... רבותיי, שלום לכולם. הגיע הזמן המדיני. מזרחי למעשה כבר התחיל בו. וגם כאן עדיין לא הגענו לעיקר. קבלו את פורום החברים. אחד מהם כלל לא בקבינט, השני לא נמנה עם השביעייה, אבל חיים רמון ורוני ברון הם החברים הקרובים. קרובים לאוזנו ולליבו של הבוס. וגם אם טל זילברשטיין לא הזכיר אותם אתמול ברשימת האנשים שאיתם מתייעץ אולמרט, כולם יודעים שהיא יותר מהקבינט ויותר מהמטבחון ויותר אפילו מאנשי הלשכה שלו, אולמרט הכי הרבה מקשיב לחברים. אנחנו כאן עדיין בבסיס חיל האוויר תל נוף, גם עם מפקד הבסיס בני צוקר. תשמע, אין מה לעשות, כולם שואלים את עצמם כמה זמן זה עוד ייקח. זה בטח גם שאלה שאתם שואלים את עצמכם. יש הערכות שזמן מינימום, זמן מקסימום, יש איזה כיוונים? אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח. מה שאנחנו יודעים זה שאנחנו מתכוננים לזה שזה ייקח, כמה זמן שזה צריך, זה יכול לקחת הרבה זמן. יש איזו תחושה של לחץ מצד, למשל גם הדרג המדיני, שאולי קצת מוחזב, אולי ציפה להחלטות יותר מהירות, אולי הם לא כמוכם יודעים בדיוק את הדקויות וכמה זמן זה לוקח? תראה, אני די רחוק מהדרג המדיני. ממה שמגיע אליי, התחושה היא אפילו הפוכה. יש לנו גיבוי מלא, יש לנו כמה זמן שאנחנו רוצים, ויש לנו באמת גיבוי לכל מה שאנחנו עושים. אנחנו מרגישים בסדר גמור מצד מה שמגיע מלמעלה, ואני חייב להדגיש, אנחנו מרגישים בסדר גמור גם מצד האזרחים. אנחנו מקבלים חיזוקים, אומרים לנו תמשיכו, אל תעצרו. אנחנו נחזיק מעמד, אתם תסיימו את המלאכה. אגב, כשאמירם לוין אמר כאן קודם, חיכינו יותר מדי זמן. זה מכעיס אותך שחיכינו כל כך הרבה זמן, כי יכולתם לעשות עבודה קלה יותר אם היו נכנסים ופוגעים בחיזבאללה, נניח לפני 3 שנים? אני אענה מקצועית. מקצועית. מקצועית, החיזבאללה היה לו 6 שנים לאסוף את כל ארסנל החימוש שהוא אסף. אם היינו נכנסים אחרי שנה, היה לו פחות. זאת התשובה. תשובה מקצועית בהחלט הולמת וטובה. עכשיו אני רוצה לומר שלום ל3 אנשים חדשים שהצטרפו אלינו כאן בתל נוף. משה אזולאי. שלום. ואורלי יאור. משה, אתה אביו של רב סרן אורי אזולאי, זכרונו לברכה, שנהרג ב-1996 בלבנון. ואת אחותו התאומה. אתם שניכם תושבי קריית שמונה. כן. ולידך טלי נמצאת אילנה בונשטיין, אלמנתו של ברוך, שנהרג במלחמת לבנון. כן, בשלום הגליל. בשלום הראשונים? באוקטובר 82. הוא חזר מחופשה מהבית. משה, אתם בעצם לא כרגע, לא נמצאים כרגע בקריית שמונה. עזבתם. אנחנו, כן. ביום שני האחרון יצאנו לכיוון תל אביב, ושם אנחנו יושבים. לאחר תקופה או כמובן שאנחנו גרים כמעט 50 שנה בקריית שמונה, לעולם לא עזבנו את קריית שמונה במצבים הכי קשים שיכולים להיות. פעם ראשונה? פעם ראשונה שעזבנו. למה בעצם, אורלי? למה דווקא עכשיו? הרבה לחץ של הילדים, בעיקר. זאת אומרת, אני, אם זה היה תלוי בי, הייתי נשארת, כי גדלתי בקטיושות, למדנו לחיות עם הקטיושות. אבל הילדים מאוד פוחדים, מאוד לחוצים, הם מבינים את המשמעות של נפילת קטיושה. והם השפיעו עלינו. אתם יודעים, קודם לכן, ישבו ממש בשולחן הזה, בכיסאות שלכם, גנרלים שדיברו בעצם על מה שהעורף רוצה, והעורף רוצה לראות את נסראללה מחוסל, והעורף רוצה את זה, והעורף רוצה את זה. אתם כתושבי קריית שמונה, שבעצם לעתים תכופות יותר, הרגשתם את ידו של חיזבאללה בכל מה שקורה בדרום לבנון, גם באופן אישי. מה אתם הייתם רוצים למצוא בלבנון, בדרום לבנון, כשאתם חוזרים לקריית שמונה אחרי הלחימה הזאת? קודם כל, היינו רוצים שישרור שקט והילדים יחיו בצורה נורמלית כמו כל ילדי ישראל, וזה באמת בקשה לא גדולה מאוד. מה זה שקט? שחיזבאללה ימשיכו להישאר אבל לא יראו קטיושות? תשמעי,
זה תלוי בדרג המדיני ובכל האנשים שנותנים את הפקודות. עד עכשיו חיינו במצב כזה המון שנים. בגלל זה אני שואלת, מה הרצון שלך? הרצון שלנו, שהצבא יצא למשימה, שהוא ימשיך אותה עד הסוף, אנחנו מצידנו איתם ומוכנים לקבל כל דבר על מנת שהדבר הזה ייגמר פעם אחת ולתמיד. כשהוחלט להוציא את צה"ל מלבנון, היה איזשהו ויכוח ציבורי ואתם גרתם שם. כן. היית בעד? היית נגד? לפני שנהרג, כשאורי נהרג, הייתי נגד. אבל אחר תקופה שפתאום אחרי שנה, חצי שנה, החברים הטובים ביותר של אורי נהרגו גם כן. את נדב מילו. זה, ואת, איך קוראים לו, בלחסן, וכל אלה נהרגו, ולא ביחד עם אלא בכמויות. אז פתאום כל הדברים השתנו. אז אורלי, כשמדברים עכשיו על להכניס חיילים לתוך השטח, השטח שבו אחיך שילם בחייו, מעניין אותי לשמוע את דעתך. את אומרת, כן, צריך להכניס חיילים גם במחיר כבד, או להסתפק בחיל האוויר? אני באופן אישי, כשצה"ל יצא מלבנון, הייתי, זה היה יום מאוד שמח ועצוב בשבילי, מצד אחד שאח שלי לא יצא משם, מצד שני כשהחיילים נהרגו שם והיה שם הרג בלי סוף, אז זה היה יום מאושר שנגמר כל הסיפור הזה. בעניין הזה אני אשמח מאוד אם לא ייכנסו באופן רגלי, כי אני חושבת שכל דבר... אנחנו לרגע נקטע את הדיון הזה, משום שאנחנו מקבלים דיווח על ירי של קטיושות בחיפה, שם נמצא שרון גל. שרון, אנחנו איתך. כן, אני נמצא בחיפה, אבל אנחנו מדברים על אזורים אחרים. ראשית, ארבע רקטות שנחתו לפני זמן קצר. עניינים, יש עוד כמה חבר'ה על הקרקע שהם לא פחות חשובים ונמצאים איתנו. הקצין הטכני חיים כיסוס, ואלה יונאי שהיא מכונאית. ובאופן טבעי אני פונה אלייך קודם, מכונאי? מה לעשות? מה זה אומר? שאת, טלי, תתפלי, זה ברור. אישה מכונאית, זה הכי טבעי בעולם. זה בטוח תפקיד שאתם שוברים בו את הציפורניים. אם יש ציפורניים, אז יש מה לשבור, אבל אחרי כמה שבועות כבר אין. את אפשר לראות עליך בחורה צעירה, אז חתיכת אחריות על הכתפיים. עם הזמן יחסים לזה, מתרגלים, זה לא קשור אם זה בחורה או בחור, זה... מאיפה אתה בא, מה האישיות שלך? בואי תסביר לנו בדיוק מה התפקיד הזה אומר, מה את עושה? אני כרגע ראש צוות, ואני אחראית על החזקה של ארבעה מטוסים בנקודת עבודה. וזה אומר שאני מתפעלת את הצוות שלי לתחזק את המטוס, לפי ההוראות. מה זה לתחזק את המטוס? מבחינת המבנה של המטוס, מבחינת הכנת המטוס לטיסה, קבלתו מטיסה. מפרקים חלקים, מחזירים חלקים? אם יש צורך. התורה זה כבר הרבה שלי. חיים, הרבה מדברים על האחריות. אתם בעצם החותמת האחרונה לפני שהמטוס יוצא. זה נראה אחרת בימים כאלה? של גיחות מעל לבנון? תראה, בהיבט הכנת המטוס אנחנו מיומנים, אנחנו עובדים על זה שנים. הכנת מטוס לגיחת אימונים מבחינתנו היא הכנה באותה רמת ביצוע. יש פה ערך מוסף של חימוש שאנחנו דואגים להתקין בצורה נאותה כדי שהמשימה תבוצע בצורה מושלמת. ועד כה יש לנו אפס תקלות, אנחנו יודעים לעשות את זה מיומנים. על הצד הטוב ביותר. אתמול שמענו על הפצצה מאוד מאוד כבדה מעל הבונקר הזה שלצערנו נסראללה לא היה בו. כשאתה אומר חימוש זה יותר מהרגיל, זה גם כבד יותר, זה גם מתוחכם יותר, זה גם דברים שלא מתעסקים איתם ביום יום? יש תחכום וסוגים שונים של מערכות נשק. אנחנו מבצעים פה את ה... משימות לפי מה שמוגדר לנו, יש לנו פה יכולות, אין ספור יכולות, ועל פי הפקודות שאנחנו מקבלים, אנחנו טוענים את המטוסים. אמירם לוין, החלפת צד, אבל אתה עדיין איתנו. אני רוצה להתחבר בכל זאת למה שאמרת קודם, שהיינו צריכים לעשות את זה מוקדם יותר. עד כמה זה משמעותי? עד כמה לדעתך זה ישפיע על התוצאה הסופית, העובדה שחיכינו שש שנים? יהיו לזה שתי השפעות, אחת חיובית, אחת שלילית. זה יותר קשה ויש הרבה יותר עבודה לכל הצבא ויותר סיכונים. מצד שני, אני חושב שהצד השני בהלם הרבה יותר חזק.
ולמרות כל ההכנות שהוא עשה, והתחושה, קינה אותנו קורי הכביש, וההתחמשות, והישיבה על הגדר עם התגרויות, כולל פעמיים חטיפות חיילים עם ניצול נקודות תורפה שלנו, ועכשיו הוא סופג מכה. אני רוצה להוסיף בעניין הזה עוד נקודה אחת. עניין החיר והיבשה בפנים, מעבר לכך שצריך לדאוג שזה יעשה רק במקום, זה מביא תוצאות, יהיה לזה השפעה חשובה מאוד. הצד השני מסתכל על חיל אוויר לא רק כמכונה מתוחכמת שבאה מהשמיים, אלא גם כהצדקה שאנחנו, החיילים הישראלים, מפחדים להיכנס איתו לאימות. אוקיי, חשוב מאוד שהוא יבין שאנחנו לא מפחדים ומתמקד. דברי סיכום שלכם בחיפה, שם אלון ואלי קרון. מילה אחת על העורף שבאמת מקבל הרבה מאוד מילים גבוהות בימים האלה, אבל ראינו במהדורת החדשות את אותו קשיש עם יד משותקת שפשוט שבועיים לא התרחץ כי המטפלת שלו לא מגיעה אליו ואף אחד אחר לא דואג לו. ואלי קרון, אני רוצה לשאול אותך מתחת למילים הגבוהות האלה, מה, פשוט לא התכוננו? א', אני חושב שלא התכוננו בהיקף הנדרש, כי לא באמת התכוננו לטווחים האלה. והמבחן שלנו לאורך זמן, היכולת שלנו באמת להגיע לכל קשיש וקשיש, שהרי האוכלוסיות החזקות הן חזקות. חלקן מסוגלות לצאת למקומות אחרים, אלפים יצאו למרכז הארץ, וזה בסדר גמור. אני חושב שזה צעד נכון וטוב מאוד, אבל נשארות אוכלוסיות חלשות. והחלשות האלה לא די בצוותי הוואי ובידור, אלא צריך להגיע בסוף לכל אחד לראות שיש לו מזון, שהוא מקבל את התרופות למחלה הכרונית זאת או אחרת. מי שאמור להוביל את העמי כשוטר לשעבר, א', שוטר שמאוד גאה לראות את קולי המדים, מי שאמור להוביל זה לתעמי זה השוטרים, הם נמצאים בשטח, הם מכירים את השטח, אליהם תמיד צריך להכפיף את פיקוד העורף והשירותים המוניציפליים בעבודה הזאת. תודה רבה, אליק, ומכאן מחיפה עם לילה יחסית שקט, ונקווה שהוא יישאר כזה. תודה רבה לכם שם. תודה רבה לאלון, ואנחנו רוצים לשמוע עוד ממך את התלוף פני צוקר. עוד כמה זמן יחלוף עד שנרגיש את הסוף ונפסיק לשמוע את אותם מטוסים חגים באוויר, לא רק פה, אלא גם יותר צפונה מכאן? קודם כל אפשר לשמוע מטוסים שכרגע ממריאים לבצע את המשימה שלהם. אני יכול להגיד שחיל אוויר יעשה כל מה שנדרש, כמה זמן שנדרש, על מנת ליצור מציאות אחרת לתושבי הצפון. זאת המשימה שלנו, ולזה אנחנו ערוכים. כמה שעות אתה ישן בלילה עכשיו, בממוצע? כמה שצריך. מה אתה חולם? על מה אתה חולם? על מטוסים. על איזה תוצאה? אני מוביל אותך לשאלה, על מה אתה חולם? זור בחימוש. אני חולם על זה שנצליח לבצע את המשימה. אנחנו, כצהל, כל כוחות הביטחון, נצליח לסדר מציאות כזאת כדי שהמשפחות שהיו פה לפני זה סביב השולחן יוכלו להמשיך לחיות בשקט ובשלווה. שלא נצטרך סיבוב נוסף בלבנון המקוללת הזאת בעוד כמה שנים. תת-אלוף בני צוקר, תודה רבה לך. זה הזמן אגב להגיד לאנשי הבסיס פה בתל נוף שאת ההתראה על בואנו לכאן נתנו להם משהו כמו פחות או יותר רבע שעה לפני שהגענו, שאם הם התארגנו כל כך מהר כדי לקבל אותנו כנראה שגם גורלו של נסראללה נחרץ. וזה הזמן להעביר את שרבית השידור אליך באולפן בתל אביב, גיא זוהר. גיא. שלום לכם, אני שומע ברקע שאתם צריכים כבר לצאת לפעילות במקומות אחרים. תודה רבה על שעה וחצי מאלפות שם, מאנשי חיל האוויר וכל המרואיינים האחרים. כמה דברים עוד אנחנו נצטט מהדברים שאמרתם, ואנחנו עכשיו פונים לסיכום של היום הזה. זה שנגלה לעיניהם היה מפחיד. שמענו פיצוץ מעל הבית, יצאנו החוצה, ואז שמענו את הפרופלור, את הרוטור, ככה ממש כאילו הרגשנו מעל הגינה, נזכרנו כמו הסיפור של שווי שוב, ואז הסתכלנו וראינו אור יורד, ממש ראינו אותו נופל, אז רצנו פה למטה ומצאנו את, את שני הטייסים. בחיל האוויר אומרים שמדובר בתאונה מצערת, אבל למרבה הצער מוסיפים שם תאונה שיכולה להתרחש במהלך פעילות מבצעית מאומצת, תאונה שמתרחשת לעתים גם בטיסות אימון. שניהם עסוקים היו בטיסת מבנה מבצעית כשהמריאו מבסיס רמת דוד, סמוך לאביבים באזור ההיתקלות של הכוח הרגלי עם מחבלי חיזבאללה, הם אמורים היו לספק סיוע. המסוק הראשון, מסיבה שעדיין אינה ברורה, התנגש עם זנבו במסוק השני, התוצאה, פגיעה בלהבי המסוק השני, הרוטור, פגיעה שהביאה להתרסקותו. שמענו רעש מוזר של מסוק, שבעצם מאבד את השליטה על הטיסה שלו. ראינו אותו חותך לכיוון מזרח, לעבר בורדות הרי נפתלי. רצנו לפה מהר, הזעקנו מספר חברים, הגענו לפה ראשונים, איתרנו את המסוק.
בינתיים הגיעו כוחות ההצלה. אחרי דקות אחדות הצליח המסוק הראשון לבצע נחיתת חירום, אבל התוצאות במסוק השני קטלניות. הטייס, רב סרן רן יהושע כוכבה, נפצע אנושות, ולאחר פעולות החייאה נקבע מותו בשטח. אחרי הצהריים הובא למנוחות. שרידי המסוק שהתרסק פונו רק הבוקר מהאזור. לאנשי להק המסוקים בחיל האוויר אין יותר מדי זמן לעסוק כרגע בתחקירים. כשהלחימה נמשכת כל העת, מסוקי האפאצ'י משמשים חלק מרכזי בפעילות הכוחות. הפקת הלקחים תתבצע רק בשלב מאוחר יותר. ביתי כאן באולפן אלוף משנה במיל, נחום חופרי, לשעבר מפקד טייסת מסוקי קרב. אתה יכול רק להסביר לנו קצת יותר איך זה קורה כזה דבר? כמו שכבר נאמר מקודם, כאשר טסים כל כך הרבה, כל כך הרבה שעות, כל כך הרבה גיחות, והגיחות הן לא פשוטות, אז דברים יכולים לקרות, וכשטסים באוויר, אז זה לא חברת ביטוח. כן. אחת, עד כמה שאני הבנתי, המסקנה הראשונית היא שמדובר בטעות אנוש. אני לא הקמתי ועדת חקירה, אני גם לא יודע בדיוק, אני חושב שלהסיק מסקנות כרגע זה קצת מהר מדי, אבל אני מניח שזאת אחת האפשרויות הסבירות יותר, שזאת טעות אנוש. מה קרה בחיל האוויר מאז אסון המסוקים ב-97? הלקחים שנבעו כתוצאה מהתחקירים שבוצעו לאחר, או ועדת החקירה שהתקיימה לאחר אסון המסוקים, היו תחקירים בתחום הבקרה האווירית, בתחום השליטה האווירית, בתחום צורת הפעילות במתארים כאלה, והם מיושמים. אבל שוב, כאשר מבצעים אלפי גיחות, וכל גיחה היא לא כמו שמטוס קרב של 30-35 דקות, אלא של שעה וחצי, שעתיים ויותר, אז דברים יכולים לקרות. מיקי, תעביר אליי. יעקב. השאלה הבאה לאלון בן דוד, פרשננו לענייני צבא, מכאן, מגבול הצפון הערב, אלון. התחושה שיש לנו כאן מלחמה בשידור חי, ונראה שכל תקרית, אולי כל כישלון או הפתעה של צה"ל, מקבלת עוצמה חזקה הרבה יותר מאשר בעבר. האם אנחנו עדים במלחמה הזו, בקרב הזה, לסדרה של כישלונות, או אולי לפרופורציות אחרות ממה שהתרגלנו אליהם בעבר? תראה, ברור שיש בעיה, אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה של דימויים, שבה כל צד מנסה לשקם את הדימוי שלו ולשדר גם לאזרחיו שלו וגם לצד השני איזשהו דימוי אחר. ונכון, הרמטכ"ל אומר, יהיה זמן לתחקירים, אבל כבר עכשיו אתה מסתכל על הפעולה הטקטית בפיקוד הצפון ואתה רואה את הבעיות, אתה רואה כוח של אגוז, יחידה מצוינת שנכנס אתמול באור יום לשטח שהוא רווי בחיזבאללה, ולא מפתיע שהכוח הזה הותקל, הוא גם כוח קטן, הוא נחות מאנשי חיזבאללה, קשה גם מאוד לחלץ אותו, ולכן אני חושב שמה שתראה מעכשיו בצפון, וזה הניסיון של צה"ל לתקן את הדפוס שראינו בשבוע האחרון, זה ממש מתקפות חטיבתיות קלאסיות בסגנון המלחמה הגדולה יותר. צה"ל בעצם עכשיו מנסה לבצע את זה פשוט בשיטה אחרת, בהרבה יותר כוח. אנחנו שומעים שוב ושוב את העובדה שצה"ל מופתע מחיזבאללה, חיזבאללה מפתיע פה, החיזבאללה מפתיע שם, פעם בגדול יותר, פעם בקטן יותר. מה בשורש ההפתעות האלה? מידע מודיעיני לא מספק? תשמע, בצד השני יושב ארגון מסודר שהתכונן. אני חושב שצה"ל גם קצת נשאב לפעולה הקרקעית בגלל התקריות במרון הרס. הוא לא ציפה להתנגדות כזו שם, וההתנגדות הזו שואבת אותו. אבל חיזבאללה כן, הוא כוח מוכן, בעוד שצה"ל, צריך לומר, שש שנים מתמחה בלחימה אורבנית. הוא עושה את זה נהדר. הוא נלחם בשכם, בחברון ובעזה, כמו שאף אחד לא יודע להילחם לחימה אורבנית. בשטח די דומה לזו שבשטיח. מגד ליאור מתדרך את התותחנים בצפון, והילדים שחר וגיא מזיזים כוחות בעורף. נדבר איתם על נסרה להם, יגידו לך מי זה האיש הרע שלקח להם את טבק לתקופה מסוימת. בלילה זה הכי מפחיד. כן? כן, אני הכי דואגת לו. כן, וגם אנחנו שאלנו אותו אם הוא כבר נהיה חירש, כי היה הפצצות, ושאלנו אותו אם הוא שם את המאוזניים. לא יודעת, הוא לא כל כך ענה. בליל שישי שעבר הוקפץ ליאור לצפון יחד עם 500 חיילי הגדוד, מאז הוא שם. אנחנו יודעים שהוא צריך לעשות את זה, כי למען המדינה שלנו, אם אף אחד לא היה נלחם, אז מזמן הם היו מפציצים את כל ישראל. כשאנחנו מדברים איתו בטלפון ואנחנו שומעים שהכל בסדר, אז אנחנו פחות מודאגים. בתחושה יותר נוחה, בגלל האיום, המסכים לא ממש מתקרבים לגבול. כמה
עכשיו מצלמים אותנו. בבית. רצו לראות את הילדים של הולך להיות רמטכ"ל. אבא, מתי קלחת? אחר הצהריים ליאור מתקשר, יש לו כמה שעות והוא בדרך. אני בא לשעה, שעתיים, שלוש. אבל אל תגידי לילדים כלום. לא בסוף המלחמה, אבל הוא יבוא לפה, הוא יבוא לבקר, אני בטוחה. כן? כן, כן. מתי המלחמה הזאת תיגמר בעינייך? עוד שבועיים. עד השנה הבאה בטוח. רגע לפני שהוא נוסע לילדים, הוא אוסף את הגדוד למעמד יוצא דופן. היום חלקם מסיימים מסלול, ותחת אש יקבלו סיכות ודרגות חדשות. כשאבא שלכם יבוא לחופשה, מה הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות איתו? אני מזנק עליו. עדיין, בלי אמבטיה. לא משנה מה, אני מת על אבא שלי. יופי, הוא צילם! אבא! אבא! אוי, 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 איזה כיף. אני חושב שזה לא חושב. זה מריח כמו צ'יפס. לפני שאבא בריח צ'יפס נזרק למקלחת, הוא מעביר את חיילי הגדוד הפרטי שלו עוד שיעור קצר במונחי יסוד. מה זה זלזל? זלזל זה הטיל הזה שיכול להגיע לתל אביב. כמה זלזלים כאלו יש להם, את יודעת? זה בערך 3,000. 3,000. מה אתה אומר? אני אומר 30. כמה לך יש? וואו, יש הרבה פגזים, אתם צריכים לראות, הבאתי לכם תמונות, אני אראה לכם. ואז חוזר לי 8 שעות להיות אבא. פרנץ' טוסט? פרנץ' טוסט. בבוקר הוא כבר חזרה בצפון, עכשיו צריך לקוות שעוד לפני החתונה של שחר, הוא כבר יהיה בבית. שלום לכם, הערב אנחנו בגבול הצפון, לא הרחק ממרון הרס, ערב שבו מתרחבת הפעולה הקרקעית של צה"ל לטיהור החיזבאללה. היום היו שרים בממשלה שקראו לזה ניקיון פסח, ניקיון מה שנשאר ממוצבי וממצבורי החיזבאללה, ממש כאן בסמוך לגבול שבו אנחנו יושבים. עד שיגמר הניקיון הזה, ניקיון פסח, נצא אולי לפחות לזמן מוגבל מעבדות החיזבאללה לחירות, אבל זה ייקח עוד לא מעט ימים, וכנראה גם לא מעט טילים שיפלו על ערי ישראל. ובין כל ערי ישראל הייתה גם היום חיפה הסמל. עשרות טילים נחתו שם, 2 אנשים נהרגו, ובברית הערים התאומות עם ביירות הייתה היום בירת לבנון שקטה למרבית שעות היום, עד שבערב חזרה שוב להיות העיר המופצצת והחרבה. בהמשך התוכנית יהיו כאן מפקד גדוד שריון שחזר ממש לפני שעה קלה מהקרבות כאן בשטח, לא הרחק מאיתנו, מפקד גדוד תותחנים, מאלה שיורים ללא הפסקה לעבר הצד השני, לעבר מה שנותר מהחיזבאללה. אנחנו נשמע כאן גם התבטאות ראשונה של מי שהיה בעבר, אלוף פיקוד הצפון, האלוף יאנוש בן גל, אבל תחילה נאמר שלום לאורח אצלנו כאן, אלוף בני גנץ, מפקד זרוע היבשה, שלום לך. ערב טוב. תודה שבאת. תשמע, העניין הזה של פעילות הקרקע זה מה שמעסיק עכשיו את כל עם ישראל, את כל הממשלה, את כל העולם. בוא תנסה לתת לנו איזושהי הגדרה ברורה ותמציתית למה בעצם קורה כאן, מבחינת זמן, מבחינת היקף, מקום, יעדים, כל מה שאפשר לומר. אני חושב שמה שחשוב שידליג את כולנו זה ההישגים שבשמו אנחנו פועלים, וקצת פחות השיטות שבהן אנחנו נוקטים. המערכה החלה כבר לפני 11 או 12 יום בנסיבות קשות וכואבות. הוכיחה לכולם שאין דרך אחרת אלא להילחם כאן ועכשיו. יש לה את כל הממדים, האווירים, הימיים, היבשתיים, המשולבים, הרבה מאוד אנשים שעובדים, מפקדות, מודיעין וכיוצא באלו הדברים. העורף שהוא חזק, אזרחים שהם חלק מהלחימה הזאת. ואני חושב שבאמת מה שחשוב זה שנשיג את היעדים שלנו ונמצא את כל האפשרויות עומדות לרשותנו. האם אפשר להשיג את היעדים האלה במה שנקרא פעולה מוגבלת? או שאנחנו בעצם עדים כאן לכניסה מסיבית של אלפי חיילים להרבה מאוד ימים למלחמה שלנו? אני חושב שמה שחשוב שנשיג, או הדרך הטובה יותר להשיג את העניין,
הוא באמצעות הפעולה המשולבת. אם זה יהיה רק מהאוויר, זה לא יספיק. אם זה יהיה רק על הקרקע, לפעמים זה לא נכון. אם זה משולב בין הדברים, נדמה לי שזה האפקט, כולל האש, כולל הכל. ולא צריך למדוד את זה כאן ועכשיו, וזה 20 חיילים או 22, או גדוד או חצי גדוד. זו פעולה אפקטיבית, היא תשתנה. היא תהיה בכל מקום שבו היא תידרש, וכך יחשבו הגופים המפעילים, פיקוד הצפון ואחרים, שנכון שהם יהיו שם עד עכשיו לטענו, עושים בסך הכל עבודה טובה למרות כל הקשיים, ואני בטוח שהם ימשיכו. אני בטוח שנשאלת את השאלה הזו הרבה פעמים בימים האחרונים. אחרי כל כך הרבה ימים של לחימה, כך צפית שהמצב יהיה נכון להיום? כן, תראי, בוודאי שיש פה ושם דברים שהם כביכול איזושהי הפתעה טכנית פה, הפתעה טכנית שם, אבל ראוי שנזכור, אינם מוקדם לדבר על זה. איום החיזבאללה, ככל שהוא התעצם, היה דבר ידוע, דיברנו עליו, היה ברור שזו ברכה מתמשכת, מספרים של הרקטות נזרקו בעשרות אלפים, באלפים זה פחות מהותי. מדובר פה בארגון טרור עם יכולות אסטרטגיות, שהיה ברור שבאיזשהו שלב מדינת ישראל לא תוכל להוכל את מה שזה יתקיים, זה פחות היה שאלה של האם, אלא יותר שאלה של מתי. ובכל זאת, אני שואלת, למרות הלחימה המאוד קשה של צה"ל בימים האחרונים, לא נורתה כמעט רקטה אחת פחות. תראי, מדובר בהיקף רקטות מאוד מאוד גדול. אני גם חושב שבאמת היקף הרקטות שנורות הוא בוודאי חשוב, והן פוגעות באזרחים, ואנחנו רוצים להסיר את האיום הזה, ובשם העניין הזה אנחנו פועלים. אני לא חושב שהמרדף אחרי הרקטה האחרונה הוא זה שיפתור את הסוגיה האסטרטגית. גם הורדת הירי ככל שאפשר, ויש הרבה מאוד הצלחות מהאוויר, מהים, מהיבשה. גם ההישגים הישירים וגם האפקטים שנוצרים על ארגון החיזבאללה, על יכולת השיגור שלו, הוא מרגוש שהוא זז קשה, בסופו של דבר יותר קשה, יש לו הרבה יכולות, חלק מהרקטות כואבות ככל שתהיינה, הן רקטות טיפשות, הן עפות ודי. אבל אני חושב שבסופו של דבר ההישגים האלה בהחלט יוזגו. מיד נמשיך בשיחה איתך, אלוף בני גנץ, אנחנו רוצים לעשות עכשיו סיבוב בין כתבנו הפרוסים בשטח, ואחד מהם פרוס כאן ממש לידינו, ינון מגל, אנחנו שומעים כאן את רעשי הרקע הבלתי פוסקים, מה שאומר שהקרב בעיצומו. תנסי לתת לנו ממדים, ובאיזה לילה, בפתחו של איזה לילה בעצם אנחנו עומדים. תשמע, מזמן לא שמעתי כזאת הרעשה ארטילרית בכל הימים שאני כאן, זה אומר שצה"ל פועל עכשיו חזק בגזרה הזאת. ככלל, אנחנו מדברים על מאמץ של צה"ל, של שתי חטיבות, גם גולני והצנחנים, בסיוע של שריון והנדסה שנכנסים פנימה, זה בלי שאנחנו מתייחסים בכלל לחיל האוויר עכשיו, ארטילריה רחוקה וכל זה. זה מאמץ קרקעי יבשתי עכשיו. ועם כל המאמץ הזה שהוא לאורך כל הגדר והוא גם רוצה להיכנס פנימה, עדיין אנחנו מדברים כאן על הגזרה המרכזית, מרון הרס, בואכה בינג'בל, המאמץ העיקרי, אנחנו רואים שהחיזבאללה התבצר פה חזק מאוד בכל האזור הזה, וזה כרגע על מה שמדברים. כשצה"ל אומר שהוא שולט במרון הרס, זה לא אומר שהוא שולט שם בכל בית, זה אומר שבאופן כללי הוא שולט, עדיין יכולים להיות פה קיני מחבלים שצריך להתמודד איתם, והמלאכה מבחינה זאת היא עוד רבה. אנחנו עוברים אל חיפה, שהייתה באמת אחת הערים שזווגו היום מטחים כבדים מאוד וגם גרמו לשני הרוגים. שרון גל נמצא בחיפה. שרון, בבקשה. כן, אחד הימים היותר קשים שעבר על חיפה במלחמה הזאת. בסך הכל זה מתחיל בבוקר עם המטח הכבד של לפחות 13 רקטות שנורות באופן מפוזר לא רק על העיר חיפה אלא גם על העיר נשר פעם ראשונה היום. ושני הרוגים, אחד בדרך לעבודה ואחד במקום העבודה. נגר שהיה עם אוזניות ולא שמע את האזעקה, ואני חושב שביום הזה צריך בעיקר להדגיש את רחשי ליבם של התושבים שבאים אלינו ואומרים לנו אנחנו רוצים לראות יותר את אנשי פיקוד העורף מסתובבים בינינו ולא רק בטלוויזיה, מדי פעם את האלוף שנותן הנחיות כלליות. הנה יצאנו לעבודה ונפגעו שני אנשים, מצד שני במקלטים אין מים, אין אוכל, כמעט ואין עברור, בסך הכל תחושה קשה מאוד במקלטים. נדמה לי, ועמנואל אולי נדבר על זה יותר מאוחר, שהתחושה היא שהממשלה הולכת עם ורוצה להרגיש בלי בכל מה שקשור למלחמה הזאת לגבי העורף. שרון גל בחיפה, תודה רבה לך. ומי שעלה היום לאזור הגליל העליון היה יכול לראות את כל אזור קריית שמונה ממש כאזור מלחמה עם תמרות עשן רבים. באזור גבול הצפון נמצא גם כתבנו רובי אנשלג עם עדכון שלך ממה שקורה נכון לשעות האחרונות באזור הזה.
כן, אם מישהו חשב בימים הראשונים שקריית שמונה נותרה מחוץ למשחק, אז נסראללה הזכיר מהר מאוד שגם קריית שמונה היא חלק מאוד מרכזי בתוך כל המערכה הזאת. ביומיים האחרונים הרבה מאוד טילים לעבר אזור קריית שמונה. היום ראינו בית שנפגע, שכבר ספג פגיעה בעבר. הרבה מאוד שעות של רעש, טילים שנחתו מסביב, שריפות גדולות מאוד, וגם סוללות ארטילריה שיורות כל הזמן, כמו שינון סיפר מוקדם יותר. אותן סוללות עשו איזושהי הפסקה כשקברו כאן את החייל לירן סעדיה זכרו לברכה שנפל בקרב ליד אביבים בשבוע שעבר, אבל מהדקות האחרונות האש כאן התחדשה בהרבה מאוד עוצמה. הרבה מאוד טילים ראינו היום גם ביישובים של באזור צפת, גם בטבריה ובהרבה מאוד מקומות אחרים. רוב הפעמים זה נפל בשטחים פתוחים. גם בדקות אלו אפשר לראות כאן הרבה מאוד פצצות תאורה לכל אורך הגבול, גם בגזרת הרדוב, גם באזור רכס רמים שמאחורינו. בכל אזור הצפון תחושה של מלחמה כמו כל הימים האחרונים. תודה לך רובי, אנחנו נסיים את הסיבוב הזה באולפן שלנו בחיפה. אלון בן דוד אולי לילה שבו מתחיל באמת מבצע הניקיון הזה, ניקיון פסח של החיזבאללה מדרום לבנון. בוא תנסה לתת לנו ככה איזושהי תמונת מצב, מה צפוי לנו בימים הקרובים? תראה, הסתיימה איזושהי אתנחתה, איזשהו יום סטטי בפעילות הזאת, ועכשיו זה מתחדש. צריך לומר שראינו בעצם מאז סוף השבוע מפנה חיובי בדפוס הפעולה של צה"ל, אחרי שביום רביעי וחמישי נכנסו יחסית כוחות קטנים לכפרים שמצפון לגבול למרון הרס, נתקלו, ספגו אבדות. עכשיו צה"ל ממצה יותר טוב את הכוח שלו ונכנס בכוחות חטיבתיים עם עדיפות ברורה על אנשי החיזבאללה. הוא כבר בעמדות ששולטות על בינג'בל, שם יש מעוז מאוד משמעותי של חיזבאללה שאני לא יודע עדיין אם צה"ל ייכנס אליו. צריך לברר בעצם מה רוצה צה"ל להשיג בפרק הזמן הקרוב, האם רק ניקיון של הגבול, שאני לא בטוח שזה יהיה הישג שיוכל לנחם נגיד את תושבי הצפון שבילו בקטיושות כל כך הרבה זמן. אני חושב שאחת המטרות הראויות מבחינת צה"ל תהיה לנסות וללכוד שבויים במבצע הזה. אני לא יודע אם זה אפשרי ללכוד שבויים, אבל ללא ספק תמונה של אנשי חיזבאללה בידיים מורמות, בעיניים קשורות, צועדים אל הגבול, תקשה מאוד על נסראללה לטעון אחרי המבצע שהוא ניצח, ותאפשר גם לישראל לבצע איזשהם חילופי שבויים כדי להחזיר את החטופים. מה שאנחנו רואים כרגע זה ההחרפה, הרחבה של הפעילות, ולפי הכוחות שממשיכים להצטבר בגבול, יכול להיות שהפעילות הזו אפילו תורחב עוד יותר. וכל הזמן הזה, לצערי, אני חושב שאנחנו צריכים להניח שנמשיך לספוג כאן קטיושות בצפון, כי עד עכשיו לא הצליחו, וכנראה שעדיין לא מתקרבים להגיע אל האזורים שמהם משגרים את הקטיושות לכאן אל הצפון. תודה רבה לך, אלון בן דוד. אנחנו עוד מעט נמשיך בשיחה עם מפקד זרוע היבשה, וגם צריך לומר כמובן מי שהיה אלוף פיקוד הצפון שנמצא כאן איתנו באולפן המאולתר שלנו, אלוף בני גנץ. וכבר לצידי גם יושב סגן אלוף עודד, מפקד גדוד שריון, שחזר ממש לפני שעה קלה מהפעילות בתוך השטח, ואנחנו נרצה לשמוע גם ממנו איך זה נראה משם. פרסומות ומיד חוזרים. לפחות מבלי לכבוש אותה. ההכרעה הזו אמורה להיות מושגת מן האוויר בסיוע פעולות קרקעיות מוגבלות וקצרות טווח. המקבילה הראשונה שעולה על הדעת למערכה כזו היא מלחמת קוסובו 1999. קוסובו הייתה חלק מיוגוסלביה, או בעצם ממה שנותר ממנה עד אז לאחר שתי מלחמות. המחוז שרוב תושביו אלבנים מוסלמים היה כפוף לסרביה, שראתה בו את ערש הלאומיות הסרבית עוד מתקופת המאבק בטורקים. מנהיג סרביה מילושביץ' החל לבצע גם שם את מה שעשה בבוסניה, טיהור אתני. העולם הזדעזע, ולהפתעת מילושביץ' הרים הנשיא קלינטון את הכפפה. במסגרת נאטו עלמו מטוסים אמריקאים בעיקר בצבא הסרבי. המטרה, להפסיק את גירוש האלבנים, להפסיק את מעשי הטבח ולרסן את מילושביץ'. 78 יום, לא פחות, נמשכה המערכה האווירית הזו. המטרה הושגה לאחר שהאמריקאים הפציצו בבלגרד ואף גרמו להפסקות חשמל שם. אני חושב שאולי הדוגמה הקלאסית היא מה שקרה בקוסובו ב-99. הייתה מלחמה רק מן האוויר. מצד אחד לא הייתה סכנה של עורף, לא היה לחץ של עורף, כלומר לא היה עורף שנפגע באותו זמן. ומצד שני מילושביץ' פגע ורצח אזרחים, והיה צריך לקצר את התקופה הזאת. מילושביץ' נאלץ להתקפל והשיג את כוחותיו מקוסובו. מאז ועד עצם היום הזה, נתון החבל לשלטון בינלאומי מסובך ויקר. מילושביץ' הכל יכול, מצא עצמו מאחורי הסורגים.
ההשוואה ללבנון מרתקת, אך ההבדלים בולטים. מדינות נאטו לא ספגו הפגזות תגובה סרביות כפי שסופגת ישראל מלבנון. גם לא הייתה להם מגבלת זמן לפעולה. מעבר לכך, המתקפה כוונה נגד הממשל המרכזי בבלגרד שחלש על קוסובו. לעומת זאת, הממשל בבירות אינו חזק, אינו חולש על הדרום, ודאי לא על חיזבאללה, ולא ברור כיצד הלחץ הכבד עליו יביא לשינוי בדרום. התבקשת איפה השוואה אחרת. עיראק אולי? לאחר ששכנע את עצמו כי עיראק מחזיקה בנשק להשמדה המונית, יצא בוש למלחמה הגדולה שלו. On my orders, coalition forces have begun striking selected targets of military importance to undermine Saddam Hussein's ability to wage war. המלחמה הזו לוותה בהפצצות מסיביות בטילים וממטוסים, אך גם כאשר ההפצצות גברו מאוד, הן לא הצליחו לפגוע בהנהגה העיראקית ואף לא להניסה מבגדד. למעשה, עד הכניסה ללב בגדד ממש, לא הפסיקו מופעי הרעבה היומיומיים של סדאם ואנשיו. They are a superpower of villains, really. They are a superpower of Al Capone. האמריקאים ובעלי בריתם ידעו כי את המערכה הזאת צריך להכריע מן הקרקע. ובוש הבן עשה את מה שאביו נמנע בכל מחיר מלעשות, לכבוש את עיראק ולהפיל את משטרה. It is an amazing scene that I'm watching right now. There he goes. זו הייתה מערכה מהירה מאוד, מערכה שהסתיימה בניצחון לכאורה. In the battle of Iraq, the United States and our allies have prevailed. את ההכרזה הזו השמיע בוש לפני יותר משלוש שנים, ודומה שמאז לא הפסיק לנסות להסביר אותה. 130 אלף חיילים אמריקאים נמצאים עכשיו בעיראק. עד כה נהרגו שם כ-2,500 מהם. מדי יום מתים בעיראק עשרות בני אדם בסדרה של פיגועים. הממשל העיראקי שהקימו האמריקאים תלוי בהם לחלוטין. סדאם חוסיין כבר אינו מאיים על שכניו, אך עיראק הפכה למרכז טרור, והשמירה עליה עולה לבוש מיליארד דולר בשבוע, וגם עולה לו בכוחו הפוליטי שהתרסק לרסיסים. מה כן ניתן ללמוד מקוסובו ומעיראק? שהכרעה צבאית, גם אם מצליחים להשיג הכרעה כזו, היא רק חלק מהסיפור, ולטווח הארוך היא אפילו חלק קטן מאוד. אוקיי, אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות, מיד לאחר מכן נמשיך לדבר עם האורחים שלנו כאן באולפן, ונצרף אליהם גם את נציגי חיל התותחנים, אלה שאת הביצועים שלהם אתם שומעים פה כל הזמן ברקע של השידור הזה. מיד נחזור. חזרנו ולך עכשיו את התלוף רני פעל. שמעת מה אמר יאנוש בן גל? שמעת מה בעצם אמרה הכתבה? חיל אוויר בסופו של דבר הוא מוגבל, זה נורא נחמד לחשוב שאפשר לגמור מלחמות עם חיל אוויר, וכנראה שלא. אפשר אבל לעשות הרבה יותר ממה שנעשה בשנים שעברו. חיל אוויר עם עליונות אווירית, ללא טילים שמאיימים עליו, עם מרחב וזמן כשהכל פתוח, ויש זמן, עם מודיעין טוב, יכול לעשות עבודה הרבה יותר טובה. הייתי אומר גם להטיש ולרסק את חיזבאללה, ככה שהם בסוף יאלצו להיכנע. סיפר לנו כאן לפני מספר ימים בשידור מפקד בסיס תל נוף, שחיל אוויר פועל ב-20% מהיכולת שלו עד עכשיו. יש דברים נוספים שחיל אוויר יכול לעשות והוא עוד לא עשה, בלי לשבור את הקודים המוסריים שאותם אנחנו לא עוברים? בוודאי. יש עוד 80%, כמו שאמר בני צוקר, אבל גם בתוך ה-80% יש כמובן דברים שאנחנו לא רוצים להפעיל עכשיו. אפשר בפירוש, בהנחה של הדרג המקני, להפעיל עוד הרבה דברים שחיל אוויר יכול לעשות, ואז אמרתי לאורך זמן ובעליונות אווירית להצדיק את המערכה האווירית. תת-אלוף רני פארק, תודה רבה לך. בחזרה אליך יאנוש בן גל באולפן שלנו בתל אביב. היו כל מיני תחושות לא נוחות כתוצאה מהפעילות של צה"ל במבצע הזה, בעיקר בשלבים הראשונים. כשאתה מסתכל מהנקודה הרחוקה שלך עכשיו, אבל המאוד מבינה והמאוד יודעת, איזה צה"ל אתה רואה לנגד עיניך? צה"ל מקצועי, צה"ל טוב, או צה"ל שחוק שטעון שיפור? אני רואה צה"ל טוב, שהולך ומשתפר בכל יום לחימה שעובר. מפיקים לקחים תוך כדי האירועים ותוך כדי הביצועים. אני חושב שאחת הבעיות זה היה המעבר מלחימה בביטחון שוטף נוסח אינתיפאדה ב' ביהודה ושומרון ורצועת עזה, ששם האויב הוא לא אותו אויב ולא אותו סדק ולא אומץ לב ולא אותה אידיאולוגיה ולא אותה חימוש ולא אותה עמידה.
ולכן פעלו בצורה קצת לא נכונה מבחינה קרקעית, בכך שפעלו ביחידות פלוגתיות גדודיות. הלקח נלמד מהר מאוד. התוצאה היום תהיה הרבה יותר טובה בכך שאפילו חטיבות עם טנקים ועם מסוקי קרב ובסיוע ארטילרי ובסיוע אווירי. אני רק רוצה לומר משהו לגבי חיל האוויר. אין לי שום דבר נגד חיל האוויר, אבל חיל האוויר כרגע יורה על נדלן, הורס בתים ריקים ופוגע בבונקרים שהנשק לא יכול לחדור אליהם. לכן החייל החירי במסגרת החטיבה, במסגרת הגדוד, במסגרת העוצבת העל, בסיוע הארטילריה, בסיוע הטנקים, הוא צריך להיכנס פנימה לאותם המקומות שחיל האוויר לא יכול לפעול, כי הוא לא יודע לעשות זה, לא ביום ולא בלילה. אוקיי, אלוף במילואים ירוש בנגל, תודה רבה לך. תודה, עמנואל. מי שבעצם אנחנו מדברים כל הימים האחרונים האלה על כך שהלחימה הזו בעצם מוביל אותה חיל האוויר, אבל מי שמגיע לאזור הזה ונמצא פה כמה ימים שומע שבעצם יש פה גיבוי של תותחנים שאי אפשר לפספס אותם, ולכן אנחנו אומרים בהזדמנות הזו שלום למג"ד התותחים, סגן אלוף אילן לוי, שלום לך. לילה טוב. אתם עובדים מאוד קשה ובאמת שומעים את זה. כן, נוכחתם לדעת לאורך כל הגזרה, חיל התותחנים פרוס פה כמעט על כל יחידותיו, מהמזרח עד המערב. אנחנו כבר 12 יום בפעילות אינטנסיבית סביב השעון, ממערך תותחים, רקטות, מערכות תיקון וכל דבר שמזדקק לו, ועובדים. אתה בטח מכיר, אילן, את ההיסטוריה של חיל התותחנים לאורך השנים. תן לנו ככה איזה עומדן מבחינת נפח האש שאתם יורים ב-12 הימים האלה, אם נשווה את זה למלחמות קודמות, למבצעים קודמים של צה"ל. תראה, אני סך הכל בוגר של שני מבצעים, של דין וחשבון וענבי זעם בתפקידי הקודמים, אז אני יכול להגיד שזה לא דומה. לא בכמות הפגזים, לא בעוצמת האש, לא ביכולות שאנחנו מפגינים בצד השני, וגם התוצאות שאנחנו יוצרים, כי אנחנו בסך הכל מאוד אפקטיביים בשבוע הראשון של הלחימה. ומה שמתגבש בשבוע הנוכחי זה בעצם מעבר לפאזה חדשה שבו אנחנו מסייעים יותר לכוחות המתמרנים שמבצעים את הפעילות בפנים יותר. כלומר נותנים להם איזשהו סוג של חיפוי? אין פעולה שיוצאת בלי חיפוי ארטילרי, ואנחנו עושים גם את זה וגם את זה. מבחינת פגיעות ישירות שאתם כבר יודעים עליהם ביעדים של חיזבאללה, דברים שאתה יודע שהגדוד שלך, שהתותחנים שלך פגעו, אתה יכול לתת כמה דוגמאות? הגדוד שלי, גדוד דרקון, פגע במספר משגרים, עצר מספר גדול של מקורות ירי שביצעו לעבר מדינת ישראל ועצר אותם בטווח קצר כדי למזער את הפגיעה. פגענו גם בשיירות, גם הרגנו מחבלים. המטרה בסופו של דבר בעיקר שלנו היא... המטרה שלנו בסופו של דבר היא בעצם למזער את הנזק שנעשה ליישובי מדינת ישראל. ומרוב בעצם הפעילות שלכם, מהצד השני גם מכוונים לכיוונכם. מכוונים, לא כל כך פוגעים. פחות מדויקים, אבל מנסים, בהחלט הסטטיסטיקה תעשה את שלה, פוגע פה, פוגע שם. אנחנו ערוכים למצב שבו גם יפגעו וגם יראו וגם ירו עלינו, וידענו מה לעשות, ואנחנו זזים מהר וחוזרים לקשירות מהר מאוד. אתם לא קצת כועסים שאולי חיל האוויר לקח בלחימה הזו את כל הקרדיט? את רואה בי כעס, תסתכלי את החיילת שלי פה, היא מלאת חיוך, הלוחמים שלי עם מורל גבוה. התקשורת מאוד מחבקת אותנו, יש קונצנזוס שאנחנו מרגישים אותו ממדינת ישראל למה שאנחנו עושים, מאמינים בצדקת הדרך, ואנחנו ממשיכים לעבוד. אמרת חיילת, והיא פה באמת לימיננו, מור שבתאי, שלום לך. שלום וברכה. חיילת תותחנית? כן. איך את מסתדרת עם זה? בסדר גמור, אני דווקא די רגילה כבר. את יודעת, אני ראיתי כמה חלק מהחיילים התותחנים שעובדים ליד חלק מהסוללות. זה לא דבר פשוט, זאת אומרת, זה עבודה פיזית מאוד מאוד קשה. נכון, זה נכון. את יודעת, אני הזקן פה בחבורה, אני זוכר את התותחנים, נניח, ממלחמת לבנון. לא היו שם תותחניות. יש איזה משהו שמפריד בינך לבינם, או שאתם עושים ממש הכל אותו דבר? כרגע לא, כרגע הכל אותו דבר, זאת אומרת, שוויון יש. זהו, חוץ מסרגי מאמצים או דברים פיזיים, הכל אותו דבר בינינו. איך השמיעה? איך? השמיעה. פחות טובה כבר, אבל... קצת פחות טובה, אבל בסדר. תגידי, את יודעת, מקובל לחשוב לפחות בסטיגמה שחיל התותחנים זה מאחורה, זה לא כל כך מסוכן. די רגוע. טוב, עכשיו אולי ההורים רואים אותך בטלוויזיה, אז את חייבת להרגיע אותם, אבל אם שנייה הם לא מקשיבים, עד כמה באמת אתם חשופים גם כאן לסכנה?
אנחנו חשופים, זה נכון שאנחנו קצת מאחורה, אבל עדיין תמיד מרגישים, וגם אפילו כשזה לא אצלך אישית, אתה שומע ורואה מה קורה מסביב, זה עדיין, זה משהו שכן נוגע. אתה רוצה לתת לנו פרשנות לרעשים שאנחנו שומעים עכשיו, אילן, איזה פרשנות מקצועית, למשל לזה? הפגזים שנוחתים עכשיו זה פגזים של הסוללה של מור, שמבצעת כמה קילומטרים מכאן. רציתי לתקן אותך, כי גם במהלך הלחימה הזאת עשינו דברים שמאוד קרובים. לא להפחיד את האנשים בבית, עושים את העבודה שלנו, זה חלק מהעבודה, אנחנו עושים לעשות את העבודה גם קרוב, בהתאם למטרות שיש, והיו פה מטרות שהתאימו לסוג העבודה שלנו, וביצענו עליהם גם פה מאוד קרוב. בוא תנסה ככה להסביר למי שבאמת לא מבין ולא יודע, מה יכולים לעשות התותחנים שנניח חיל האוויר לא יכול לעשות? איפה היתרון שלכם? תראה, אנחנו קודם כל יכולים לעבוד בטווחי זמן מאוד קצרים, מרגע שמאקנים משהו, וכנ"ל אנחנו מבחינת הפריסה שלנו והתגובה ביום, בלילה, בכל מזג האוויר, אין לנו מגבלת מזג האוויר, ולכן אנחנו זמינים כל הזמן לכל כוח שצריך אותנו ולכל איכון שקיים בשטח. אוקיי, סגן אלוף אילן לוי, תודה רבה לך. תודה רבה. זה המבצע השלישי שלך והראשון שלך מור. נכון. אבל גם האחרון, כי אחרי זה אנחנו פותרים פה את כל הבעיות בלבנון, אז תנצלי כל רגע. תודה רבה לכם, וכמובן תשמרו על עצמכם. אנחנו עוברים עכשיו לסיום לכתבנו הפרוסים בשטח, רובי אמרשלג בגבול הצפון. דיברנו בערך לפני שעה, קודם כל, האם קרה משהו בשעה האחרונה, ואיזה לילה צפוי לנו היום? איזה לילה צפוי לנו היום? זאת שאלת מיליון הדולר, אף אחד לא יודע לענות על זה כבר הרבה מאוד ימים כאן בגבול הצפון. סך הכל היה שקט בשעה האחרונה, לא הרבה ארטילריה, בלי קטיושות גם. ותראו עכשיו את התמונה כאן מאחוריי, זאת למעשה התמונה של היום כאן ברחובות קריית שמונה. הרבה מאוד אש, הרבה מאוד עשן שאפף את העיר הזאת שעות ארוכות מאוד. כל צלע ההר שמעל קריית שמונה בהר היום במשך הרבה מאוד שעות, הרבה מאוד זמן. העיר הזאת הייתה תחת מעטה כבד מאוד, גם כשהעיר הזאת קברה את אחד הבנים שלה, לירן סעדיה, שנפל בקרב על אביבים. כל בית העלמין היה אפוף עשן, והכבאים כבר לא מצליחים להשתלט על האש הרבה שמשתוללת כאן. בשעות היום ראינו כאן מטוסים שמנסים להשתלט על השריפות, אבל כבאים כבר לא מסתובבים כאן בשטח ההררי, הסבוך, ותחת המטחים של הקטיושות שנחתו כאן בכל שעות הבוקר והצהריים. תודה רובי, ובאמת בשעות אחר הצהריים מי שראה את קריית שמונה הייתה באמת אפופת עשן, וכדאי אולי שנזכיר ונאמר שבעצם הרעשים והפיצוצים האלה שאתם שומעים ברקע שלנו, איך אומרים תושבי הצפון שכבר הורגלו, זה משלנו. זה היציאות. בדיוק, זה היציאות, אבל זה שלנו, של חיל התותחנים שנמצא כאן איתנו. אנחנו שבים אל שרון גל בחיפה. שרון, איך יעבירו את הלילה הזה תושבי חיפה? במתח, כמו כל הלילות האחרונים, אני חושב, בשעה האחרונה, אם אתם שואלים את עצמכם, היה כאן שקט מוחלט, ואנחנו נכנסים למין שגרת חירום כזאת, שבחיפה כבר מתחילים להתרגל אליה, של לילות שקטים ומתוחים, ובבוקר אתה פשוט מחכה לצפירת האזעקה, כשכמעט ברור לחלוטין שזה שוב מגיע. בסך הכל, אם נסכם את היום הזה, אז הדרישה החד משמעית כאן של כל ראשי הרשויות מראש הממשלה, ואומרים לו את זה היום בטלפון, תכריז כבר על מצב חירום בעורף, יש לזה משמעויות כלכליות כבדות משקל, וזה מה שרוצים כאן עכשיו, לא להיות ככה באוויר, לא להבין מי יפצה, מתי יפצו, יש כאן הרבה מאוד הפסדים כספיים בימים האלה ורוצים, מצב חירום בעורף, זה המסר מכאן הערב. תודה שרון, אלון בן דוד בחיפה, מילות סיכום שלך למשדר הזה, התחושה היא שצהל בעצם יוצא הלילה באמת לאיזשהו ניסיון להכריע את המערכה הזאת, אבל להכריע אותה לפחות לפי התחושה שלי, ותקן אותי אם אני טועה, במובן המינימליסטי שלה, כלומר לנקות את האזור הקרוב לגבול מאנשי חיזבאללה, את היתר יצטרכו לעשות כבר המדינאים. נכון, וזו השאלה, אם פה באמת תהיה הכרעה, כי ביום ה-11 למבצע, למרות כל התקיפות של חיל האוויר, ישראל ספגה 93 טילי קטיושה, שני הרוגים בחיפה, פצוע קשה באקו, וצהל לא מצליח לעצור את הירי הזה. והשאלה היא, אני חושב, האם כאשר נסראללה ישרוד את המבצע הזה, וכאשר ארגון חיזבאללה יצליח מדי יום לירות קטיושות על ישראל עד היום האחרון למבצע, וכל הסימנים מראים שזה מה שהולך לקרות, האם ישראל באמת תוכל להכריז כאן על ניצחון? צה"ל בכל מקרה, צריך לומר, מטיל עכשיו את כל כוחו
לתוך המערכה הזו, את מיטב הכוחות שלו הוא מכניס ללבנון לקראת הפעולה הזו שהולכת ומתרחבת הערב, ועוד הערב הזה חילופי מסרים מאיימים בין ישראל וסוריה. מצד אחד ראש הממשלה אומר באמצעות שר החוץ הגרמני לסוריה, אל תדאגו, אנחנו לא הולכים לתקוף אתכם, אבל אם אתם תתערבו אנחנו נגיב. הסורים אומרים, אם אתם תתקרבו אלינו אנחנו אלה שנתערב במלחמה. אלון בן דוד, תודה רבה. טלי, אנחנו התחלנו את השידור הזה עם כאלה מיקרופונים קטנים ונעלמים, סיימנו אותם עם כאלה. זה לא כדי לגוון את השידור, זה בגלל שיש פה הרבה מאוד רעש, והרעש הזה שאתם שומעים הוא רק רעש קטן, הוא מסמל את הרעש הרבה יותר גדול שקורה ממש כמה מאות מטרים מאיתנו כאן, בתוך השטח. והרעש הזה הוא גם בלתי פוסק, הוא נמשך בעצם לאורך כל היממה, מן הבוקר ועד הערב. וניסיון באמת להכריע ולסיים את המבצע הזה. אבל לא רק המקום הזה שאנחנו יושבים בו כאן, גבול הצפון, הוא בעצם מקום שנמצאים בו המתחים האלה, שזו בעצם הפעילות הצהלית, כל העורף, גם תושבי חיפה, הגליל המערבי והגליל העליון, ואפילו אצבע הגליל, יעבירו את הלילה הזה ככל הנראה במתח לא... תודה רבה לכם, אנחנו סיימנו כאן. המשך ערב שקט ונעים עד כמה שאפשר. להתראות. התוכנית משודרת גם מסוריה, גם מאיראן, זה לא שנלחמים פה מול איזשהו תא טרור קיקיוני שיש לו איזשהו נשק קל ישן ותחמושת מחלידה, אלא מדובר פה בגוף מאוד מאורגן עם כוחות של כמו חטיבות וגדודים מאוד מאורגנים, מאוד מסודרים, עם תחמושת מאוד מתקדמת, וכל הדברים האלה כרגע מופנים נגד הכוחות שנכנסים. צה"ל, ראינו את הכוחות אתמול מתארגנים עם גם כן מיטב הציוד שיש לצה"ל, היחידות הלוחמות, גדודי החי"ר, היחידות המובחרות שלו שנכנסים פנימה על פי כל התרגולות של תנועה בשטח פתוח, בשטח בנוי, תרגולות של צוותים של חילות רגלים בסיוע של הנדסה ושריון. כל כוח האש הזה עכשיו נכנס בבינג'בל, הרבה מאוד עוצמה, הרבה מאוד כוח, ומנהלים מלחמה מתוך כוונה לפגוע כמה שיותר במחבלים של החיזבאללה ולגרום להם כמה שיותר אבדות. כן, הנה אני מיד חוזר אליך. אנחנו כמובן עוקבים כאן בחדשות 10 כל היום הזה אחרי המוקדים השונים של העימות הזה בצפון. שקט, אפשר לומר שקט יחסי, אולי שקט זמני, נקווה שלא, היום בחיפה. אנחנו פונים אל נסלי ברדה, כתבתנו שנמצאת שם. נסלי. כן, שקט מבורך, כמה שעות של מנוחה אולי לתושבי העיר, למרות שהבוקר היה די מתוח כאן עם הרבה מאוד דבר חדש שלמדנו, התראות להזעקות. יש כמה גורמים שבסופו של דבר מפעילים את ההזעקה, אם זה תצפיתנים של המשטרה, אם זה מודיעין מחיל האוויר, אם זה באמת זיהוי של יציאות בפיקוד העורף. היום בבוקר כנראה הרגישו איזה סוג של תנועה באזור השיגורים, והחליטו להפעיל, חשבו להפעיל חלק מהאזעקות. בחיפה נשמעו בבוקר אזעקות מקומיות, באזור רמב"ם, באזור החוף, אבל בסופו של דבר היו אזעקות שווא. לא היו שום פיצוצים, לא היו שום נחיתות, ובאמת השקט המתוח הזה נמשך מאתמול בלילה, אחרי שאתמול היה יום מאוד מאוד קטלני וקשה לתושבי חיפה, ככה שיש דילמה מאוד גדולה. הרבה מאוד אנשים רוצים ככה לצאת, לשאוף קצת אוויר, לא מאמינים שבאמת עברה השעה 10 בבוקר והיה פה שקט, ומצד שני הם חוששים שברגע שיצאו החוצה יחל שוב הבלגן. בסך הכל ההוראות של פיקוד העורף נשארו אותו דבר, לשמור על הסבלנות, להישאר בבתים, לעבוד רק סביב מרחבים מוגנים. המשטרה כאן ככה לוקחת את השקט הזה בערבון מאוד מאוד מוגבל, במידה מסוימת אפילו מלחיץ אותם. מצד אחד אפשר לנשום לרווחה, מצד שני חוששים שהבלגן יתחיל בכל רגע. נזכיר שוב, במשטרה, בפיקוד העורף, אומרים לכולם לשמור על החוקים, לשמור על ההוראות, שום דבר לא השתנה, פשוט ליהנות מהשקט של השעות האחרונות. שקט שכמובן אינו מבשר דבר מבחינת המשך היום הזה והימים הבאים. נסלי ברדה, תודה רבה לך. תודה. נדגיש כמובן, הוראות פיקוד העורף נותרות בעינן. תושבי חיפה נדרשים להימצא בקרבת המרחבים המוגנים או מקלטים, ולא להסתובב ברחוב אם אין סיבה שיעשו זאת, למרות העובדה שמאז אתמול אחרי הצהריים, כמעט 24 שעות, לא היו מטחי טילים על חיפה. למדנו כבר שחיזבאללה אין יותר מדי חוקיות בצורת הירי שלו. סוף השבוע היה רווי בטילים, יותר מ-100 טילים, 140 קטיושות כמדומני בשישי ושבת, לעומת זאת אתמול כמה עשרות, אבל עם פגיעה קשה בחיפה וגם בעכו, נהריה, צפת וקריית שמונה. והיום שקט יחסית,
רובי אמר שלה, כתבנו בצפון, אנחנו עוברים אליך. כן, גם בגזרה המזרחית, באצבע הגליל, שקט יחסי בשעות האחרונות, שקט מבורך. ולמרות זאת, האנשים נדרשים גם בשעות האלה להישאר במקלטים, לא לצאת. עדיין יש התראות על ירי קטיושות בשעות הבוקר המוקדמות. הורשו תושבים בכמה יישובים באצבע הגליל לצאת למה שקוראים חלון התעוררות. הם נדרשו כעבור זמן מה לחזור חזרה למקלטים בשל התראות על ירי קטיושות. אנחנו יכולים לעדכן על תושבי מטולות, הייתה איזושהי חרושת שמועות על פינוי אפשרי של מטולה. אנחנו יכולים להרגיע שלא מדובר על פינוי של היישוב. התושבים שמה נדרשים להישאר במקלטים כמו יתר התושבים בכל קו העימות וביישובים הסמוכים. התושבים שמה נקראו הבוקר פשוט להצטייד במזון לקראת אפשרות שהם יאלצו לשבת מספר ימים במקלטים. וזה בגלל הלחימה העזה שם בגבול. סליחה? וזה בגלל הלחימה העזה שם בצד הלבנוני של הגבול, בין צהל לחיזבאללה. כן, מטולה יישוב מיוחד. הכפרים הלבנונים ממש נושקים אל הבתים של היישוב. הכפר קיל, הבתים שלו ממש נמצאים כמה מאות מטרים מהבתים של אחת השכונות המערביות של מטולה. יש חשש שאם תהיה לחימה באזור, אז גם הבתים הסמוכים עלולים להיפגע מאיזה שהם ריקושטים. לכן התושבים שם נקראו להצטייד במזון ובמצרכים לאפשרות שאולי חלילה הם יהיו באיזשהו סוג של מצור, אבל לא ניתנה שום הוראה לפנות את היישוב, ובמטולה בסך הכל שקט הבוקר הזה. תודה רבה לך רובי, אמר של הכתבנו בצפון. עדכון נוסף מאלון בן דוד, פרשננו לענייני צבא, אלון. כן, אנחנו רואים דווח שאחד הנפגעים בקרב שמתחולל עכשיו בבינג'בל, הוא קצין צה"ל בדרגת סגן אלוף שנפגע בינוני במהלך הקרבות הבוקר. הקצין הזה הוביל כוח שניסה לחלץ נפגעים אחרים, ואז כנראה עלה על מטען גדול רב עוצמה שגרם לנפגעים, כמו שאמרנו, מאז הבוקר לחימה לא פשוטה שמתנהלת באזור בינג'בל, וצהל סופג שם מספר לא קטן של נפגעים. כן, אנחנו כמובן גם במגבלות מסוימות, אבל אתה אומר שהפצוע בינוני הוא קצין בדרגת סגן אלוף. מלבדו דיווחנו גם על 9 פצועים קל בבוקר הזה, בבוקר הקרבות בבינג'בל. נגיד שהקצין הזה פונה לבית החולים זיו בצפת, ומצבו כרגע מוגדר בינוני. הוא ספג פגיעה קשה כתוצאה מהמטען הזה שהתפוטט, אבל כרגע הוא טב מצבו והוא מוגדר כרגע בינוני. מוגדר בינוני, כלומר אין סכנה לחייו. הקרב הזה בבינג'בל, אמרנו אלון כבר קודם, זהו קרב שמבחינת צהל מייחסים לו חשיבות רבה, לפחות לאפשרות של שבירת הכוח הצבאי של חיזבאללה בדרום לבנון. נכון, זה מעוז משמעותי של חיזבאללה, ופה מקווה צהל להשיג הישג גם צבאי וגם מורלי, אם הוא צריך להתגבר על המעוז הזה. כמו שאמרנו, על פי הערכות בפנים, יש לך 500 אולי 400 אנשי חיזבאללה, והלחימה שלהם היא די קשת, כלומר הם לא נכנעים. והם ממשיכים להילחם מול כוחות גדול של צה"ל שנמצא שם. תודה רבה לך, אלון בן דוד, פרשננו לענייני צבא. העדכון שלך, עוד נפגע בקרב בבינג'בל, קצין צה"ל בדרגת סגן אלוף, הוא נפצע בינוני בעקבות פיצוץ איזשהו מטען שהופעל לעבר הכוח שלו שנכנס לאזור כדי לחלץ פצועים. הוא פונה לבית החולים זיו בצפת. אפשר גם לומר שמדובר במפקד גדוד באחד הכוחות שם, קצין בדרגת סגן אלוף. מצבו בינוני, הוא מאושפז בבית החולים זיו בצפת. 9 פצועים קל טופלו בשטח ואחרים פונו לבית החולים רמב״ם בחיפה. ואנחנו רואים בתמונה את מקום התרסקות המסוק, התרסקות שהראה לפני כשעה וחצי בגליל העליון. יש נפגעים בהתרסקות הזו, איננו יכולים למסור מעבר לכך. התרסקות שהראה כתוצאה מתקלה, או תקלה טכנית, או טעות אנוש. ינון מגל נמצא שם במקום. ינון. כן, ואנחנו עכשיו מסתכלים על האזור לכיוון בינג'בל, מרון הרס, ירון, אני רואה יותר בכיוון של ירון בואכה בינג'בל, לכיוון הבקעה שם. אנחנו לא רואים הכל, אבל בהחלט יכולים לראות הרבה מאוד פטריות עשן שעולות משם, מה שמעיד על פעילות מאומצת של צה"ל וקרבות שמתחוללים שם, כפי שדיווחנו כבר על מגד שנפצע בינוני, בנוסף לתשעה שדיווחנו עליהם שנפצעו קל. במהלך כל הקרבות שם היו שם אירועים של נפגעים וניסיונות חילוץ שבמהלכם גם כן נפגעו אנשים, ומה שמעיד על קרבות לא פשוטים שמתנהלים גם בשעה זו. הרבה מאוד כוח שצה"ל
משקיע שם בגזרה הזאת, ירון בינג'בל. צריך לזכור אפי שהירי הרקטי לא נעשה רק מהגזרה הזאת, זה אומנם איזושהי ממלכה קטנה שהקימה שם החיזבאללה, אבל הירי הרקטי נעשה גם מגזרות אחרות, גם ובעיקר הפגיעות בחיפה מגיעות מגזרת צור, ולשם צהל עדיין לא הגיע, עדיין לא התחיל לטפל באופן קרקעי. חיל האוויר אבל שם מפציץ, חיל האוויר מפציץ שם בימים האחרונים בצורה מאוד מסיבית. נכון, גם במרחבים וגם מטרות נקודתיות. שמענו גם אתמול על פגיעה שם באזור באיזושהי חוליה של החיזבאללה שהייתה על אופנועים, שאחרי הירי ניסו להתחמק על ידי אופנועים, ועל פי הדיווח מצהל חיל האוויר פגע בהם. אז שם בינתיים צהל מעדיף להתמודד עם זה מן האוויר ולא להיכנס קרקעית. צריך לזכור שכל פעולה שכזאת היא גררות וכניסה עוד יותר לעומק. בינג'בל זה כבר רחוק יותר מהגבול ממרון הרס, יותר פנימה מירון. כל מהלך שכזה הוא עוד מאמץ, הוא עוד הכנסת כוחות, עוד כניסה לתוך לבנון, מה שבצהל לא מתלהבים ממנו, אבל אנחנו רואים שלא בדיוק כל מה שרצו או תכננו בהתחלה זה גם מה שקורה, כי הפתרונות לשבירת החיזבאללה, להפסקת הירי, מה לעשות, אנחנו רואים שהם לא יכולים לבוא רק מן האוויר, ולכן יש ניסיונות, אם לא לפתור את הבעיות בכל השטח, לפחות להביא לשבירה בנקודות ספציפיות, במעוזי התנגדות עיקריים. מקווים שבסופו של דבר, שבירה כללית שכזאת, בלי להגיע לאחרון הלוחמים של החיזבאללה, תביא לאיזושהי קריסה בתדמית, באמון שיש לחיזבאללה במנהיגם, ולשבירה של הלבנונים בסבלנות שיש להם כלפי החיזבאללה, מה שבסופו של דבר יביא לאיזשהו מהלך מדיני שיוביל למציאות חדשה בגבול הצפון. אבל בינתיים זה אומר שכל הזמן צריך עוד מהלך ועוד מהלך עד שתבוא בסופו של דבר הקריסה הזאת. אנחנו רואים שצהל נכנס עוד ועוד פנימה לעוד מהלכים של התנגשויות ולגרימת עוד אובדנים לצד השני לחיזבאללה. בינתיים אצלנו אנחנו חוזרים לאירוע שלידו אנחנו נמצאים, ושבעתיו הגענו לכאן, כאן בגליל העליון, אותו מסוק שנפל בשל תקלה, ככל הנראה, תקלת אנוש של פגיעה בקו חשמל. דיברת עם דובר החשמל, לפי מה הוא אמר לך, שזה חשמל לכן? כן, ושנגרמו גם הפסקות חשמל באזור בשל ההתרסקות. כן, אז זה... אינון, אני מיד חוזר אליך, אנחנו פשוט מדווחים על הזעקה שנשמעת כעת בצפת, רובי אנרשלג. כן, אנחנו יכולים כרגע לדווח על מתח שנפל באזור צפת. כרגע לאנשי מגן דוד אדום לא ידעו על נפגעים, אין נפגעים לפי שעה. אנחנו עדיין לא יודעים לדווח על נזקים. הזעקות נשמעו גם בחצור וראש פינה, שם לפי שעה לא הותרו נפילות. הנה, לפני מספר דקות דיברנו על בוקר שקט, אז השקט הזה הופר ממש ברגעים האחרונים. נפילות בצפת, כאמור, בינתיים לא מדווח על נפגעים. לא, לפי שעה ידוע, ברגע זה אני מקבל דיווח על שריפה שמתפתחת בשטח פתוח באזור צפת. שוב, אין נפגעים, הנפילות הן בשטחים פתוחים באזור צפת. הנה הגיע גם, הגיעו מטחי הרקטות הראשונים של היום הזה, בשעה 2:29, מטח רקטות על צפת. הזעקות נשמעו גם בחצור הגלילית ובראש פינה, אבל שם לא היו נפילות בצפת. עוד מעט נבדוק גם כמה בדיוק קטיושות נפלו שם. בינתיים נדבר עם דובר עיריית צפת, משה אוחנה, שלום רב לך. משה? נכון, שומע. שומע אותנו, יפה. ספר לנו מה קורה בצפת. לפני מספר דקות נחתו שני מטחי קטיושות, הם נפלו בשטחים פתוחים, וכמו שרובי אמר, אכן הם פרצו, הם גרמו לשריפה, שבשעה זו אנשי כוחות הצלה בדרך לשם על מנת לקבות אותה. אבל אין נפגעים. אין נפגעים. בעקבות העובדה שהטילים נחתו בשטח פתוח. נכון. תודה רבה לך, משה אוחנה, דובר עיריית צפת. כאמור, אין נפגעים במטח הזה על אזור צפת, מטח שנפל ממש לפני דקות אחדות, בשטחים פתוחים באזור העיר צפת. במקומות האחרים שבהם נשמעו אזעקות, חצור הגלילית וראש פינה, אין נפילות, לא הותרו נפילות, הנפילות היחידות בצפת. כנראה שני מטחים על פי הודעת דובר עיריית צפת, משה אוחנה, וזה קורה ממש עכשיו, ממש לפני דקות אחדות. אנחנו רואים בתמונה את הזירה של מה שהראה לפני שעה וחצי, התרסקות המסוק, מסוק הקרב של צהד, התרסקות בתוך שטח ישראל בגליל העליון כתוצאה מתקלה, לא כתוצאה מפעולה מלחמתית מאש אויב או משהו כזה, אלא כתוצאה מתקלה, תקלה טכנית או שמא טעות אנוש, זה יתברר בהמשך היום הזה. יש נפגעים בהתרסקות הזו של המסוק, אין נפגעים במטח הרקטות על אזור צפת.
ואנחנו מתעדכנים עכשיו גם עם מנכ״ל מגן דוד אדום, אלי בין, שלום רב לך. שלום, צהריים טובים. מה עם הפרטים שאתה יודע בנוגע לצפת? בדקות האחרונות נורו מספר מטחי קטיושה, לא? כן, אנחנו איתך, אלי. נורו מספר מטחי קטיושה לכיוון העיר צפת. בשלב זה לא מדווח על נפגעים, ככל הנראה, וזה על פי מה שאנחנו מקבלים כעת. אוקיי. אלי, תודה רבה לך. אלי בין, מנכ"ל מגן דוד אדום. עוד אישור לידיעה שאין נפגעים במטח הזה על צפת מטח או מטחים. את זה נברר כמובן מיד. רובי אמש להגידנו עדיין על הקו? לא. אז נחזור אליך, ינון, במקום ההתרסקות, ינון מגל. כן, כאן כבר מתחילים השוטרים לסגור בססל את זירת האירוע. ססל? בסך הכל האזור כבר... כן, סרט סימון, עכשיו הוא גם אדום. סוגרים את האירוע. לא שיש עוד הרבה אנשים בפנים, אבל זה שלבים שכבר יאפשרו לאנשי חיל האוויר להגיע בשקט. אתם רואים כבר שיש לא מעט חיילים בנקודה. חיל האוויר הגיע לכאן גם במסוקים. באופן מיידי, ראשית לבדוק שבאמת האירוע נסגר בלי שיש כאן עוד פיצוצים שיכולים לסכן אנשים, וגם להתחיל לבדוק מה קרה כאן, לחפש את הנתונים במסוק שאולי יכולים לשפוך אור על התקלה הזאת שאירעה. חשוב לציין שוב שלא מדובר באיזושהי פגיעת טיל של החיזבאללה. אנחנו רואים שזה כבר מסוק שלישי שנופל, בתאונה שנייה, מסוק רב של חיל האוויר. התוצאות לא משנות, אבל אני חושב שזה בהחלט משהו שהוא בעל משמעות, לדעת שזה לא שהחיזבאללה מצליח להפיל מסוקים. כלומר, האיום הזה עדיין לא מצליח להיות ממומש על ידם. מסוקי הקרב, גם אנחנו רואים אותם מפזרים את הסוגים של הגנה באוויר מפני הטילים האלה, כל מיני מוץ וכדומה, כדי למנוע באופן קבוע פגיעה של טילים, וגם נזהרים שלא להתקרב יותר מדי לטווחים האלה של לבנון שקרובים לגבול כדי לא להיפגע, אבל עדיין העומס הזה נותן את אותותיו כנראה בטייסי חיל האוויר, ואנחנו רואים עוד נפילה של מסוק, כנראה בשל תקלת אנוש, טעות אנוש. אוקיי. כאן ממשיכים... כן, ינון. בוא תסיים את המשפט. לא, רק שהאירוע הזה, אני רואה שמגיעים כאן עוד כוחות משטרתיים, בסך הכל מבחינתם הם כבר בשליטה על הנקודה, הרבה מאוד חיילים שאני רואה שם, אנחנו קצת טיפה התרחקנו מהנקודה שהגיעו לאזור, כנראה באיזושהי הדרכה של אנשי חיל האוויר שיש להם משימה, אני מעריך להתחיל לראות מה שאפשר לאסוף, מה שאפשר לבדוק באופן מיידי בשטח. ינון מגל, תודה רבה לך. ואנחנו עוד עדכון מחיפה על היום הזה שעובר על העיר, בינתיים שקט, ואנחנו אומרים בינתיים, שרון גל, שלום. כן, שלום. צריך להדגיש את המילה בינתיים, בגלל שהבנו כבר שבמלחמה הזאת אין חוקים ואין כללים בכל מה שקשור לעורף, אז נכון, מהבוקר שקט בחיפה, בסך הכל אחרי היום הקטלני אתמול שבו נהרגו שני בני אדם, אחד בעבודה ואחד בדרך לעבודה, ונדמה לי שהמסר כאן הובן על ידי התושבים שלא לוקחים סיכונים, אתה רואה הרבה פחות תנועה ברחובות. חיפה חוזרת שוב לשגרת המלחמה הזאת, שהמשמעות שלה היא מעט מאוד תנועה, הרבה מתח ודריכות, בעיקר כשמדברים על השעות האלה, שעות הצהריים, שבדרך כלל חיזבאללה ירה, וצריך, אתה יודע, בהזדמנות הזאת שוב להדגיש שבגלל שאין חוקים ובגלל שאין כללים, צריך לשמור עדיין על כל כללי הזהירות למרות השעות האלה של השקט. תודה רבה לך, שרון גל, על העדכון הזה מחיפה. ובדקות האחרונות גם מטח רקטות על אזור צפת, הן נפלו בשטח פתוח, אין נפגעים. והתמונה שאנחנו רואים, כל השידור המיוחד הזה, היא התמונה של אזור התרסקות מסוק הקרב הבוקר, סליחה, לא הבוקר, אלא לפני כשעה וחצי בגליל העליון. התוצאה, יש נפגעים. אנחנו כבר רואים בתמונה גם את דוברת צה"ל, תת-אלוף מירי רגב, שהגיע למקום יחד עם כתבים עמיתינו מערוצי תקשורת אחרים. יש נפגעים בהתרסקות הזו, היא הייתה בגלל תקלה טכנית או טעות אנוש, זה ייבדק בזמן הקרוב. אנחנו כמובן כאן בחדשות 10 נוסיף ונעדכן בכל התפתחות שתהיה, גם על התרסקות המסוק, גם על קרב בבינצ'בל. העדכון הבא שלנו ב-3. שלום לכם.
אין עוד דברים שהיו על המסוק שיכולים להתפוצץ כמו תחמושת. סיבת האירוע היא ככל הנראה איזושהי תקלה. הערכה הראשונית הייתה שמדובר בפגיעה בקו מתח גבוה. אתם יכולים לראות גם את אנשי חברת החשמל כבר שהגיעו למקום כדי לתקן את הקו מתח הזה, אבל כרגע נראה שמדובר באיזושהי תקלה שגרמה למסוק ליפול על הקו מתח, וזאת הייתה פגיעה משנית. בכל מקרה לא מדובר ככל הנראה בפגיעה של טיל של החיזבאללה שפגע במסוק הזה, מסוק רב של צה"ל. יש נפגעים באירוע, ואנחנו נזכיר שזה מסוק קרב שלישי של חיל האוויר שנופל בימים האחרונים. שלושת המסוקים האלה נפלו ככל הנראה בשל תקלה או טכנית או אנושית, לא מפגיעת אויב. ינון, בעניין אחר, הבוקר שורה של תקריות מצפון למרון הרס, 9 חיילים נפצעו, בהם גם מג"ד צה"ל. כן, הקרבות מתחוללים. אנחנו נבקש מאמיר להראות קצת את התמונות בגזרת ירון, מרון הרס בצד הלבנוני. אנחנו עדיין רואים פטריות עשן שעולות שם מהקרבות שמתחוללים גם בשעה זו, למעשה מאז שעות הבוקר המוקדמות, בין צה"ל והחיזבאללה. יש מג"ד פצוע בינוני, ויש כרגע עוד כ9 חיילים פצועים קל. חלק מהפצועים כבר פונו לקבלת טיפול רפואי בישראל. עדיין מתחוללים שם הקרבות. מדובר בכל הכיס הזה של מרון הרס, ירון, בינג'בל, זה כיס התנגדות מאוד רציני של החיזבאללה. המטרה היא של צה"ל להיכנס בכוחות גדולים כבר בלילה, של צנחנים, גולני, שריון, הנדסה, ולפגוע פגיעה כמה שיותר קשה, לשבור את ההתנגדות שלו, מתוך תקווה שזה יפגע בכלל במורל של החיזבאללה, למרות שנראה שעדיין יש להם כוחות גם במקומות אחרים, כפי שאנחנו רואים למשל מאזור צור, שהם יורים קטיושות לכיוון חיפה. ינון מגל, תודה רבה לך. והנה הודעת רשת הטלוויזיה של חיזבאללה על הקרב סמוך לבינג'בל היום. يتصدى المجاهدون منذ الساعة 8:00 من صباح هذا اليوم لقوة مدرعة من جيش العدو معززة بسرية من المظليين تحاول التقدم من الأطراف الشمالية لبلدة مارون الراس باتجاه بنت جبيل ويخوضون معها اشتباكات ضارية. שרון גל בחיפה, אנחנו עוברים אליך עם הזקה שנשמעת ברגעים אלה בחיפה. שרון? כן, הזקה שנשמעת בחיפה, למען האמת הזקה שנייה, זאת אחת אחרי השנייה. אנחנו ראינו אותם בפעולה, הם משתדלים לא להתקרב לגבול עצמו, אבל הם בהחלט יכולים להיות בטווחים שאפשר לפגוע בהם. מכל מקום בצהל בשלב הזה לא יודעים להגיד האם זה קרה מאיזושהי פגיעה של טיל. לא זיהו איזושהי יציאה לכיוון, לא זיהו איזשהו טיל שאף בכיוון של המסוק הזה, אבל לא שוללים שום דבר אלא לאחר בדיקה, ומעריכים שידעו בסופו של דבר מה קרה שם. מכל מקום, המסוק הזה היה בגובה רב, זה לא שהוא נתקע בקו מתח גבוה וזה מה שגרם לנפילה, כי קו מתח הגבוה היה מאוד נמוך. אנחנו יודעים פחות או יותר מה הגובה של הקווים האלה, וגם ראינו את זה בצילומים בשידור החי. מכל מקום, אנחנו מדברים על גובה רב שהמסוק הזה טס, ומשימת תצפית, הוא היה אמור לזהות, לסייע לכוחות שנמצאים עכשיו בלחימה בשטח, בגזרת מרון הרס, בינג'בל, בתוך לבנון. ואז קרה האירוע הזה, כשבחיל האוויר לא ידעו שהוא קורה. למעשה הדיווח שקיבלו רפי על הנפילה, הוא היה אחרי הנפילה, כשקיבלו מעדי ראייה על מה שהם ראו בשטח. אנחנו, הדבר היחיד שאנחנו יכולים להגיד בשלב הזה זה שיש נפגעים, מדובר במסוק רב של צה"ל, היו שם פיצוצים גם אחרי הנפילה, משום שיש תחמושת על מסוק שכזה מן הסתם. בסופו של דבר הגיעו כוחות ההצלה, כוחות הכיבוי, סגרו את האירוע הזה, אבל מבחינת חיל האוויר הוא מתחיל לבדוק מה באמת קרה שם. הטייסים דיווחו לפני על איזושהי בעיה, או בעצם לא שמעו מהם כלום? שום דבר. על פי מה שאנחנו מבינים בשלב הזה מחיל האוויר, שבחיל האוויר לא ידעו על הנפילה הזאת למעשה. עד אחרי הנפילה לא ידעו שיש איזושהי בעיה, וזה בהחלט מעלה כמה שאלות, כי אנחנו עדיין מדברים על גובה רב, משהו כמו 2.5 קילומטרים, מסוק שטס בשמיים הרבה מאוד זמן, גם אם יש לו איזושהי תקלה, עד שהוא נופל למטה. וכל התקלה הזאת בסופו של דבר, או האירוע, או התקרית, או הנפילה מטיל, מה שזה לא יהיה, בסופו של דבר המסוק הזה מגיע דרך קו מתח גבוה שהוא במקרה פוגע בו, אבל הוא לא, כמובן לא מונע את ההתרסקות שלו על הרצפה. כן, לא תישאר איתנו עוד רגע, ינון נחמיה, מה שאתה יכול ללמוד מהמעט פרטים שאנחנו יודעים, אם בכלל. כן, כן, אפשר ללמוד משהו. אפשר ללמוד קודם כל שהוא לא נכנס בחוטי המתח, אלא בגובה רב, כמו שאמר הכתב. אפשר ללמוד, אני לפחות לומד, שהיה שם משהו מאוד מאוד דרמטי בתוך התא, מכיוון ש... וזה יכול להיות
משהו מאיבוד איזון שהטייסים היו במצב כזה שלא יכולו לדווח, כי כשקורית תקלה איזושהי אפילו, ואני רוצה להזכיר שהיו כאן שני מסוקים, לא רק אחד, הדבר הראשון שאתה בתור טייס עושה, אתה נותן, לוחץ על ה-PTT ואתה אומר מה, שאתה אומר משקל, חבר, לא אמרו כלום, זאת אומרת, היה שם משהו מאוד דרמטי, מאוד מיידי, ואולי רעידות וחוסר איזון כזה שהם לא יכולו להגיד שום דבר, ובניסיון לעשות נחיתת אונס, הם עברו דרך חוטי המתח הגבוה. נדיר מאוד שלא מספיקים לדווח? לא, תשמע, הליקופטר זו מערכת שקל מאוד לאבד את האיזונים שלהם. אתה מאבד חתיכה מהרוטור הראשי, או אם אתה מאבד את הרוטור האחורי מסיבה כלשהי, אתה נכנס לרעידות שלפעמים אתה לא יכול אפילו למצוא את הסטיק. רעידות מאוד מאוד דרמטיות. אם אף עליו, למשל, מה שלא קרה כאן, אז בכלל אני רק מביא את זה כדוגמה לקיצוניות של העניין, אתה בכלל יכול להיהרג לפני שפגעת בקרקע מהמכות, מחוסר האיזון. שלושה אפאצ'ים ב-13 ימי לחימה זה מטריד? תשמע, קודם כל, כל הליקופטר שנופל זה מטריד. הם עובדים שם, כמות הגיחות היא גדולה מאוד, האינטנסיביות היא גדולה, ממש על הגבול, גבול הביצועים, קרוב מאוד בסיוע לכוחות היבשה, מתקרבים מאוד, מסתכלים לכל מיני כיוונים מה שקרה, עם השניים שהתנגשו, בשנייה מסוימת ארבע עיניים לא הסתכלו, הסתכלו למקום אחר, וזה מה שקרה. ותשמע, זה עם כל הכאב, אתה יודע, אני מלווה את העניין זה הרבה מאוד שנים, זה קורה, זה הרבה, שלושה הליקופטרים, גם אחד זה הרבה. אבל מה קרה כאן, עכשיו אנחנו יודעים מה קרה כאן, סביר להניח שנדע שחיל האוויר ידע גם, בכיוון שהיה מספר אחד, והיו אנשים שראו את האופן שבו הוא נפל, וגם מהשיירים, מהמסוק המרוסק אפשר לגלות מה היה שם. ינון מגל, עוד עדכון שלך על הלחימה שם היום מעבר לגבול? הלחימה כאן מתנהלת, אנחנו יכולים לראות בצד הלבנוני עוד הרבה פטריות שעולות בקרב הזה. אולי כמה מילים, רפי, אם אתה רוצה בשלב הזה, לגבי מה הראה שם בתקרית עם הנפגעים בבינג' בל הבוקר. אז אפשר לתת איזשהו פירוט לגבי אולי קצת משהו שיסביר על מה קורה בתוך השטח. כן, בבקשה. תראה, אנחנו מדברים על תקרית שקורית בשעות הבוקר, כשהיא מתחילה באירוע של כוח של אגוז שמדווח על נפגעים. זה למעשה תקרית מתגלגלת עם הכוח הזה. בשלב הזה, מכיוון מרון הרס, מתחיל לנוע טנק כדי לסייע בחילוץ הכוחות האלה בשטח. בדרך חזרה שלו כבר, הטנק הזה חוטף טיל, וגם באירוע הזה יש נפגעים. ואז המבצע החילוץ הזה ממשיך להתגלגל הלאה, עוד טנק נכנס לתוך זירת הלחימה הזאת, גם כן מכיוון מרון הרס לכיוון בינג' בל, ובשלב הזה הטנק עולה על מטען, וגם שם יש נפגעים. כלומר, אנחנו מדברים על שלושה אירועים, באירוע כולל אחד של נפגעים, מה שמלמד אותנו על היכולות של החיזבאללה, גם לפגוע במבנים, גם לשגר טילי נונטט, לעבר הטנקים שאמורים להיות מאוד מוגנים, והיכולת שלהם היא לשגר טילים שחודרים טנקים, וגם בסופו של דבר להפעיל מטענים שמוכנים מבעוד מועד בשטח. כלומר, השטח פה מוצף בהרבה מאוד אמצעי לחימה, בהרבה מאוד מטענים, כן. ומול כל זה עכשיו צהל מתמודד גם בשעות האלה. תכף אני רוצה לדבר איתך על המסקנות בעקבות הפעולה שהייתה כמובן בימים הראשונים. עוד קודם ברשותך, אבא של אחד מהפצועים מהיום, יוסף חדד, שלום לך. שלום רבי. אתה בבית החולים בצפת. נכון. מה שלום אברהם? ברוך השם. הכל בסדר, ברוך השם. נמצא כאן. אבל הייתה דרמה לפניכם. מה זאת אומרת? אני מקבל אס-אמס בסביבות 8:45 בבוקר. אבא, נפצעתי קל. תתפלל עליי. אס-אמס? מה? אס-אמס. אס-אמס, כן. כך נודע לך שהבן שלך נפצע. עכשיו, כן. אני שולח לו בחזרה, אני שואל אותו אם ב-SMS גם, אם מפנים אותך. הוא אומר לי, כן, מפנים אותנו בטנק. אחרי כ-10 דקות לערך, הוא שולח לי SMS נוסף. הוא רושם, אבא, הטנק נפגע, פגיעה ישירה. ואני בסדר. אני חוזר אליו, הוא לא עולה לי בחזרה. פתחתי 40 דקות בערך עד שהוא הודיע לי בטלפון, בטלפון הוא דיבר איתי אחרי 40 דקות שהוא עובר בארץ לכיוון בית חולים זיו בצפת, ואני הייתי בדרך כבר לנהריה, לכיוון אביבים, לנסות לפגוש אותו באיזשהו מקום, וברוך השם עשו אותו, יש לו פגיעה קלה באוזן, יש לו בעיה משמיעה באוזן ימין, יש לו
לו רסיס גם שם שהוציאו לו אותו, וכמה רסיסים בפנים וביד. קודם כל, לא לקנה בך על 40 דקות האלה שעברת. זה פשוט, זה 40 דקות שלא נגמרים. זה לא נגמרים, אני פשוט לא יודע מה לעשות עם עצמי. ושולח אסמס ועוד אסמס, שיענה לי, שיגיד בסדר, לא בסדר. וברוך השם, קיבלתי את הטלפון, ירדה לי האבן מהלב ונרגעתי, ישבתי באוטו, ועוד איזה 5 דקות התאוששות, ונסעתי לכיוון בית חולים. עכשיו אתה לידו? כן, אני לידו. אני יכול להחליף איתו כמה מילים? בוא, אני אשאל אותו. רק שנייה, טוב. דבר עם רפי רש. אברהם, מה שלומך? אבי, כן. אבי? כן. רק אבא קורא לך אברהם? אברהם, זה השם של הברית מילה, אז ככה הוא, כן, אבל כל האנשים זה אבי. קודם כל, אתה בסדר? כן, אני בסדר גמור, תודה. כמה שעות הספקת להיות שם בבינג' בל? כמה שעות, רק לשעה רגלית מסבור 9:30. עד ב9:30 למחרת, 24 שעות. היה קשה, מתיש? הליכה רגלית, נחמדה. קצת בתוך הבית, בסדר, אנחנו רגילים לעבודה. אתה מעורב של גולני, נכון? נכון מאוד. החברים בסדר? חברים, אני מקווה מאוד, אני ככה... SMS פה ושם, לא יותר, אני מאוד מקווה, כל רגע זה יכול להשתמש. הופתעת מעוצמת הלחימה של אנשי החיזבאללה? האמת שהכינו אותנו לזה, הצפינו למלחמה, הצפינו להתנגדות הזה, במיוחד בבן ג'בל, שם זה מאוד החיזבאללה, ולא הופתענו, היינו דרוכים, היינו מוכנים, וזהו, וקוראים גם מקרים כאלה, אין מה לעשות. עכשיו אני מוכרח לשאול אותך עוד שאלה אחת, אם תרשה לי. אוקיי. זה נכון להודיע לאבא ב-SMS נפצעתי בבינשבל? זה הסכם בינינו, שאף אחד אחר לא מודיע לו את זה, זה היה הודעה הכי, הכי פשוטה והכי מרגיעה בעולם, כמו הפציעה שהיא גם לא רצינית מדי. וכן, זה הסכם בינינו, וקיימתי את זה. אבי, אני רוצה מאוד להודות לך ושתהיה לנו בריא. בסדר גמור, תודה רבה רפי. תודה, תודה. לקרוא. כן, ינון. תראה, רפי, אני חושב שהדבר הכי מצער, אולי קשה, אבל גם הוא איזשהו נתון של מלחמה, ואנחנו נמצאים במלחמה על בסיס הנתונים האלה, הוא שכל האירוע הזה מתחיל למעשה בדו-צדדי, ירי דו-צדדי, מה שנקרא, וזה ירי של חיל האוויר לעבר הכוח הראשון שנפגע, שאחר כך גלגל את כל האירוע שפירטנו אותו, וגם התברר מהדיווח ששמעת, מהשיחה שעשית עם האבא, על מה שקרה שם בשטח. כלומר, הנפגעים הראשונים שהיו בגזרה הזאת בלחימה היו בטעות מירי של חיל האוויר. דווקא במקרה הזה הפגיעות היו יותר קלות, ואחר כך כשהאירוע הזה מתגלגל לחילוץ של הנפגעים האלה, אז טנק נחשף וחוטף טיל, פגיעה ישירה, ואחר כך טנק נוסף שנכנס לחילוץ נוסף עולה על מטען. כל האירוע הזה מתגלגל, שכל האירוע הזה מתחיל בתקלה של ירי דו צדדי, ואנחנו מדברים על יום שבו נופל מסור, גם כן יכול להיות בשל איזושהי טעות אנוש או תקלה טכנית, עדיין לא ברור, וכמה ימים אחרי שני מסוקים שנופלים כנראה בשל תקלת אנוש. אבל זאת מלחמה, רפי, ובתקלה במלחמה, כפי שאנחנו יודעים ממלחמות קודמות, רבים מהנפגעים לצערנו הם מירי דו צדדי או מתקלות, טעויות אנוש, מעייפות, משגרת לחימה ארוכה, מטייסים טרוטי עיניים, מלוחמים שנמצאים הרבה שעות בערנות תחת לחימה, וזה מה שאנחנו רואים לצערנו כבר בשבוע השני של המלחמה כאן בלבנון. רפי, תראה, זה אירוע קשה, אבל צריך להבין שהכוחות פה, יש פה הפעלה של כוח משולב, של גולני עם שריון, כוחות אוויריים שמסייעים, שאולי נפגשים לראשונה תוך כדי הלחימה, וזה מצריך רמת תאום מאוד גדולה, זה לא צריך לקרות. צה"ל יודע לסמן את הכוחות בתוך זה קרה, אסור שזה יקרה, ויש פה התגלגלות של אירוע תקלה לאירוע חילוץ שיש לנו בעקבותיו נפגעים וחבל. תשמע, אני, סליחה שאני אומר, אבל כל הנימה של הכתב הזה מאוד לא מוצא חן בעיניי. זה מצטייר, ואני מסכים מה שאני אומר כאן, תשמע, זה תקלה ועוד תקלה. והדברים יבדקו, אבל להגיד מתוך זה נוצרה מין תמונה כזאת שהנה, וזה מתלווה אצלי בעוד איזה עניין, באיזה דרמטיזציה של החיזבאללה. זאת אומרת, אנחנו פתאום
מצטיירים כמשהו פחות מה שאנחנו, והם מצטיירים כמשהו שיותר מה שהם. וזה, אני, סליחה, אותי זה מקומם, כי זה לא התמונה האמיתית. תשמע, התמונה האמיתית היא שהם בסך הכל ארגון טרור, חיזבאללה, עם כל מה שיש שם, ואנחנו צבא. ובוא נשים כל דבר בפרופורציה. שולח את הקטעים האלה מתוך רשת החיזבאללה עכשיו, אתה מרשה לי? תראה, כל העניין שלנו שאנחנו מסקרים את זה, ואני אחראי לסיקור החיזבאללה, אני לא עושה בכלל, לא נכנס אל הכוחות, אבל אני כן חושב שבמלחמה הפסיכולוגית, לחיזבאללה יש את הטלוויזיה שלו, שהיא כן משדרת ומגיבה בזמן אמיתי, ויכול להיות שהיא יוצרת איזושהי מין תדמית אחרת לחיזבאללה. אבל הנה דוגמה קטנה. אז בואו נחכה עם הדוגמה, הפסקת פרסומות ומיד נמשיך את הדיון הזה. ניתן לך מיד צביקה, הפסקת פרסומות ואנחנו ממשיכים. היינו איתם ברגעים השמחים. התרגשנו איתם כשהם הצליחו בגדול. וגם עכשיו, ברגעים הקשים, הם ממשיכים לא לוותר.